אנזק, נכון. טוב, הוא, הווליום פה? איבדתי אותם. יש פה ווליום? כן, יש ווליום. אבל הם לא ישמעו אותי, זו קבוצה גדולה. ישמעו, ישמעו, שומעים אותך בתוך הבניינים. מחפש את היהודי, יש פה מכל הביקור. מה? הלכו לביקור. העותמנים בנו פה שלוש בנייני ממשל מאוד מאוד יפים. זה הבנייה ששימש כבית ספר לילדי הבדואים. השייחים הגדולים קיבלו פה זכות לשלוח את הילדים שלהם ללמוד. עכשיו זה פארק המדע. היום זה פארק הרס ולמדע, כן, זה פארק נהדר. מי שעובר פה בבאר שבע ומחפש משהו לעשות, באמת שכדאי לבוא לפה. יש פה פעילויות לילדים באספקט מדעי, אבל הם מאוד מאוד אוהבים את המקום הזה. הפעילות פה אינטראקטיבית, לוחצים על כל מיני כפתורים ומפעילים דברים, וזה מאוד נחמד. העיצוב של הבניין הזה, אם אנחנו מסתכלים על גגר היפים, זה מסגיר מיד שמדובר במבנה אירופי. בניינים מזרחים לא מחופים בגגות ריפים. הטורקים בנו. סליחה? אמרת שהטורקים בנו. כן, כן, כן. תכף נדבר איך אירופה הגיעה לפה. העיר אירופאית לגמרי. העיצוב אירופאי. אבל הקשתות המזרחיות למטה, הן מגלות שיש פה מפגש של מזרח ומערב. ועל זה אנחנו נדבר בגן רמז. אבל שימו לב שיש פה הקסדרה של כניסה של שלוש קשתות. זה מאוד פופולרי בבניינים האוטומניים, ליצור הקסדרה מפוארת של כניסה מפוארת. והבניין הזה דומה לעוד בניין שיש פה, בית המושל, ועוד בניין הסריה. ובגן רמז אנחנו נדבר מההתחלה. בינתיים רק ראינו שתי מקומות, את בית העלמין הבריטי, את ה... שלום יואב. את בית הספר לילדי הבדואים, כן. זה בית המושל אמרת? זה לא בית המושל. זה בית הספר לילדי הבדואים, נבנה מאוחר יחסית. הם השלימו אותו בעיקרון רק בתקופה הבריטית. הבריטים כבשו את זה לפני שהשלימו את הבניין. הוא שימש בזמן המלחמה כבית חולים. ובגלל שהיה פה כל כך הרבה מגפות, אנשים שילמו כסף כדי לא להגיע לפה. אז כדי להתאשפז במדבר. בית החולים לבית הקברות. כן, המית היה קרוב מאוד. אז הוא לא שימש כבית ספר בסופו של דבר? שימש. בתקופה הבריטית הוא שימש כבית ספר לילדי השייחים. באיזשהו שלב גם בית ספר לבנות בקומה השנייה, ואחר כך בנו בית ספר לבנות שמה. זה מה שבאתי לשאול, ילדי או ילדות. אז זהו, הבנות פחות, אבל הם עלו לקומה שנייה והיה להם גם כניסה נפרדת כדי להפריד את הבנים והבנות. אחר כך בנו בית ספר לבנות איפשהו שם הבריטים והוא משמש אדם. אז נלך לגן רמז, שם אפשר לשבת ונתחיל מההתחלה. פיקוד הרום שם. פיקוד הרום מדבר עליו, בטח על השרה. תגיד מהר מה אמרת. שני מבנים. בוקר טוב, מה שלומכם? אני עד יעשה גם את זה. אז פתגם ישן טוען שקוץ במדבר הוא פרח. היום אנחנו נסייר בבאר שבע, ואנחנו נבחח במו עינינו שהעיר קדושה בפרחים אדריכלים יפהפיים, וכי התפיסה של באר שבע כעיר מדברית מזמן אינה נכונה. מדובר פה בנווה מדבר שנמצא בתהליך שינוי ופריצה, ותפיסת מקומה של העיר כעיר מרכזית וחשובה בלב הארץ. בטח להרבה אנשים יש תדמית של באר שבע כגמלים שאוכלים את ה... את הסוסיתות, וכולכם עברתם פה עם הרכב. זה עיר שאם לא הייתם הולכת בבאר שבע, עיר ירוקה, הייתם יכולים לחשוב שאתם בשפלה או בגוש דן. עיר יפהפיה. עיצוב הבניינים הוא אמירה. אנחנו נראה פה הרבה אמירות של כל מיני אדריכלים. האתרים אותם שנראה היום יספרו לנו סיפור של עיר, של אנשים שהתמודדו עם קשיי וצורכי השעה, כיצד הם עשו זאת, וגם אמירה של חזון ורצון לשינוי ויצירת עיר טובה יותר וקהילה מאושרת. הסיור אינו אדריכלי מקצועי, והוא רק הפרשנות האישי שלי וההסתכלות שלי על התהליכים שעוברת העיר מבעד להדשת אתריה. עוד פעם, שמי ירון בוצר, אני עוסק לפרנסתי במחשבים ולמען נשמתי באהבת הארץ. לבאר שבע הגעתי בעקבות האהבה של הארץ ושל אשתי, שמשפחתה מכאן. יותר מ-20 שנה אני מגיע לבאר שבע כל מספר שבועות, וכמו בסרט מהיר שמצלמים כמה פרמים ומריצים, אני רואה את העיר מתפתחת בהילוך מהיר. ראיתי את העיר, את התפתחות הכרח מעיר מדבר מנומנמת לנווה מדבר יפהפה, התורגנים, אטרקציות לילדים, ופריצת העיר לקראת היותה, לדעתי, עיר מובילה באיכות החיים ובכלכלת ישראל. כאן המקום להודות לעמית הררת, שהוא לא יכל להגיע היום. הוא מייסד ומוביל ארגון עמיתים לטיולים, אשר במהלך העשור שאני חבר בארגון הוא בנה יסודות איתנים של אהבת וידיעת הארץ, ואפשר לי להתפתח ולהניח קומות רבות של תרומה לקהילת ידיעת הארץ בעזרת לוגיסטיקה, כתיבה וגם בסיורים. אני רוצה גם עמיתים לתורותיהם על התרומה האדירה מתוך הלב שאפשרה ומאפשרת קיום מוסד נהדר זה.
מאחורי הקלעים של הכנת הסיורים יש עבודה סיזיפית של נבירה באנציקלופדיות וחיפוש מפות ותמונות ובאמת לא רואים את זה, ואני רוצה להודות, אם יש פה מדריכים, אני רוצה להודות להם מקרב לב על כל השנים של הובלת ההדרכה. במהלך הסיור היום אנחנו נפסע בשתי מישורים. האחד, פניני הדריכלות, מבנים אלה יופי ואמירה ותכנון עיר מתחדשת. השני הוא ההיסטוריה המעניינת של העיר, שאנחנו ניגע בה, לא ניכנס לכל האירועים ההיסטוריים, ואנחנו ננסה גם לעלות על גגות הבתים ולהביט רחוק אל העתיד של העיר. אז נפתח בסקירה מאוד קצרה ולא מתעמקת בהיסטוריה של באר שבע. קודם כל, איפה אנחנו? העיר נמצאת על ספר המדבר, היא מקבלת מעט יותר מ-200 מילימטר גשם בשנה, שזה בקושי מספיק לחקלאות, אבל יש פה אוצר טבע. מקדמת דנא יש כאן מי תהום קרובים יחסית לפני השטח, בעומק של כ-20 מטר, ואפשר להגיע אליהם על ידי חפירת באר. הטכנולוגיה של חפירת בארות הייתה ידועה לאבותינו, ואברהם חפר פה באר, כמו שאנחנו יודעים, וכנראה הייתה ידועה עוד לפני זה. דרך העיר עובר נחל, אנחנו נמצאים בביקה מאוד שטוחה יחסית, קל לבנות בה, ובמרכז הביקה עובר נחל באר שבע, שהוא מהווה מכשול קרקעי רציני, ומי שלא מכיר את נחל באר שבע וחושב שהוא איזה פלג קטן, נומי? צילמתי לפני כמה שנים תמונה של השיטפון פה בנחל באר שבע, זה מאוד מרשים הדבר הזה, אפשר להרים את זה שהם יראו. הדבר הזה זה פשוט מדהים, זה אחד הדברים הכי מדהימים שראיתי. מה? אי אפשר לחצות את הנחל, אין סיכוי. הגשר הטורקי, כן, זה היה לפני, שעוד היה חסר את הקשת לפני שתקנו אותה. גם הוא סחף את הגשר. זה בשנות ה-60, הוא סחף שם חלק מהגשר, אפילו רואים שחסר פה. שנות ה-90? לא, זה היה בשנות ה-60. שנות ה-90 הוא סחף את הגשר של נבנוי. הגשר של נבנוי זה משהו אחר, אני אדבר על הגשר הטורקי. אוקיי, בסדר. נכון, נבנוי סבלה והיא הוצפה מדי פעם, היה כיף שם. כדי להבין את תכנון העיר, צריך להבין את הסביבה. אז כיוון הרוח הדומיננטי פה הוא מצפון מערב, מכיוון הים התיכון, מעזה, ובעיקר בשעות הבוקר עד הערב. וזה רוח נעימה שהיא באמת מתאימה לעיר מדברית. באר שבע יושבה בפרה-היסטוריה בתקופה הכלקוליתית, שזה בערך לפני 5,000 שנה, וכבר אז עסקו תושביה באדריכלות ייחודית. בתרבות באר שבע, אותה חשפו ארכיאולוגים, נחשפו חפצי אומנות רבים, חומרי יבוא מכל קצווי הארץ שמעידים שהעיר הייתה מרכז דרכים חשוב כבר אז. הגיע לפה שנב מאפריקה, נחושת מטימנה, בזלת מאחורן וצדפים מהים התיכון. והכי חשוב לענייננו האדריכלות, התגלו פה מבנים תת-קרקעיים מאוד ייחודיים שהדיון על שימושם בעיצומו ומפרנס הרבה דוקטורטים. זה מכלולי, כן, שקף 2 ו-3. זה מכלולי חדרים תת-קרקעיים שמחוברים ביניהם במנהרות. יש ארכיאולוגים שטוענים שמדובר במבנה מגורים, יש כאלה שטוענים שמדובר במחסנים תת-קרקעיים. עם התפתחות התרבות, המבנים קרסו ובנו בתוך השקע הזה בנו פה בתים. ואחר כך התרבות הכלקוליתית היא בעצם הייתה, התרבות הפלאוליתית, סליחה, היא בעצם התרבות המעבר מכפרים לערים שפה בבאר שבע היא מהראשונות בעולם. אפילו, אני חושב, לפני ארם נהריים. מה? אתה מתכוון פה? הוטל באר שבע. התרבות הכלקוליתית התפרסה בכמה אתרים, לאורך נחל באר שבע. באמת היה שם אתר פלאוליתי בבסיס של תל באר שבע, שעליו משום מה החליטו לבנות אחר כך התרבויות האחרות, ונוצר תל. פה לא החליטו, והארכיאולוגים פשוט הוציאו את זה מהאתר. כן, אוקיי. תחת התמונה עם הדברים שהם מצאו? כן. זה חלק מהדברים שהם מצאו, וצריך לזכור שלפני 5,500 שנה, יש פה מחבצה מאוד יפה. יש פה מחבצה, יש פה כל מיני כלי חרס. יש פה דמויות, זה אמור להיות זקן הדבר הזה. נכניסו פה שערות. כן, יש שם שערות, וזה אמור להיות זקן, וזאת כמובן אישה בהיריון. איפה זה נשמע היום? יש פה חלק מהדברים נמצאים פה במוזיאון, אבל אנחנו לא ניכנס כי פותחים אותו רק ב-10 ואני לא אספיק. שלל זה בסביבה? אני לא יודע, אני לא מכיר. סליחה? כן. מה זה החורים האלה? זה כאילו זקן, היו תקועים בזה כל מיני שערות כשמצאו את זה, זה לא נשאר.
ברור שלא נשאר. לא, בסדר, אבל... לא, זה נשאר. האחורים נשארו. האחורים נשארו, וגם השערות היו שם, אבל הם לא שרדו. זה חומר אורגני. זה פרי מתפורר, אתה נוגע בזה וזה מתפורר. כן. ברור, כן, יש דברים, הג'וקים והכינים תמיד יופ. אז אמרנו שהאזור מיושב בתקופה הכלקוליתית. בתקופת האבות, האזור כנראה ללא התיישבות עירונית משמעותית, האזור ניטש, וזה מסביר למה האבות אהבו את המקום הזה. הם היו רעי צאן ולא רצו להתעמת עם החקלאים. העיר באר שבע מקבלת את שמה מאברהם אבינו. היא נמצאת בנחלת שבט שמעון ונזכרת 35 פעמים בתנ"ך. בין השאר חוזר הפסוק מדן ועד באר שבע פעמים רבות, כנראה כדי ללמד אותנו כי באר שבע הייתה בקצה גבול ההתיישבות הקבועה. ההתיישבות החקלאית נפסקת פה. יש התיישבות נדודים יותר דרומה, אבל מבחינת גשם זה הגבול. פה אפשר לקיים חקלאות בקושי, משנים גשומות וזו. תל באר שבע שב לגדולתו בתקופת השופטים ומיושב כמעט ברצופות עד סוף התקופה הביזנטית. בימי בית שני נבנתה מצודה על התל באר שבע, והעיר עברה סמוך לנחל באר שבע, שזה ממש פה ליד העיר העותמנית, לא נשאר ממנה יותר מדי. הייתה פה עיר רומית ביזנטית, ובראשית התקופה הערבית העיר ננטשת והמדבר מכסה אותה. בסוף התקופה העותמנית, הבריטים לוחצים על העותמנים מכיוון מצרים, משתלטים על תעלת סואץ שהייתה מאוד אסטרטגית לבריטים, והעותמנים מבינים את האיום שהולך להגיע אליהם, והם רוצים לחזק את אחיזתם בנגב כמול האיום הבריטי, וגם הם רוצים על הדרך ליישב ולשלוט בשבטי הבדואים. הם מקימים פה את העיר היחידה שהם הקימו בארץ בתקופת שלטונם, באר שבע. למי שמתבלבל, רמלה הוקמה לידי האומיים. האומיים הגיעו מחצי הערב, הם שלטון אחר. בזמן מלחמת העולם הראשונה הבריטים כובשים את באר שבע, ובמלחמת העצמאות אנו משחררים את העיר. בואו נדבר על הארכיטקטורה העותמנית. למה הם הקמו את העיר פה? זה מקום נהדר, אני יודע, אבל אז היה פה ממש מדבר שטוח. הייתה פה... מי שהולך פה פשוט בשולי העיר, או איך זה נראה? זה פשוט מדבר פלט, לא מעניין. אפילו לא מטיילים פה, מרוב שהוא... אין בו שום דבר. אז מה היה פה טוב? קודם כל, העיר הזאת ממוקמת על האגדה הצפונית של נחל באר שבע. מי התאום פה גבוהים, כמו שאמרנו, וקל לחפור בערות, ומים הם יסוד חיוני להתיישבות במדבר. עברו פה דרכים חשובות באותם ימים, דרך לחברון, לעזה, לסיני ולמפרץ עקבה. העיר שכנה בין שלושה אזורי השפעה של שבטים בדואים, ושימשה מוקד עיר למסחר ביניהם. וכאן יש נקודה נוחה יחסית לחציית האפיק של נחל באר שבע, שראינו שהוא אפיק די אימתני. גם כשאין בו שיטפון הוא עמוק וקשה לחצות אותו. היישוב הביזנטי גם שכן בנקודה הזאת, כנראה מסיבות דומות, והעותמנים הייתה להם עוד סיבה לבנות העיר פה. לקחו את האבנים של העיר הביזנטית והשתמשו בהם לבנייה של העיר שלהם. בנייה משנית. ב-1900, שני מהנדסים ערבים, מהנדס גרמני ומהנדס שוויצרי, נפגשים בפאב. וזאת לא בדיחה, זו ההתחלה של העיר. איך הם נפגשו? בפאב. הם נפגשו פה, סתם, זה לא בדיחה. לא, אבל המהנדסים זה נכון. הטורקים כדי לייסד את העיר יאספו שני מהנדסים ערבים, מהנדס גרמני ומהנדס שוויצרי. הם תכננו את העיר בצורה אירופית, בצורה שטיב הערב, על שטח של כ-2,000 דונם. וכן, תמונה 4. מי יבוא לגור פה? אנחנו נדבר על זה. אפשר להרים את זה? זה שטיב הערב של העיר היום. לא חסכנו באמצעים, אלינו לוויינים בשביל הטיול הזה, אלינו מטוסים. זה העיר. אפשר לראות שהעיר ממש מתוכננת בצורת שטיב הערב, ויש באמצע ריבועי בנייה בין הרחובות. זה התכנון העותמני המקורי ששרד עד היום. נגיד כמה מילים על כיבוש העיר במלחמת העולם הראשונה ובתקופתנו, במלחמת העצמאות. הכיבוש נעשה... האמת היה מאוד דומה, הוא נעשה בהפתעה, והעיר נפלה כמעט ללא קרב, ובגלל זה העיר העותמנית יחסית השתמרה טוב, היא לא נרסה, ובאמת אנחנו יכולים לראות פה בתצלומת הלוויין את תכנון העיר המקורי. ואז הגיע אדריכל בריטי? האדריכלים הבריטיים לא עשו הרבה. היה אדריכל בריטי שקראו לו קנדל, שהוא היה מתכנן הערים הבולט. כן, פה הוא עשה תוכנית מאוד יפה, נשאר ממנה ניירות נהדרים. אפשר לקרוא את הניירות, לא עשו מזה כלום. כי הם העיפו אותם מפה, לא הספיקו. הדבר היחיד שהבריטים עשו, הם עשו את בית העלמין שראינו אותו בהתחלה, שהוא באמת על שטח גדול ורואים אותו גם מצילומי לוויין. הם בנו פה עוד כל מיני מבנים קטנים, בנו פה כנסייה, בנו פה עוד מסגד חוץ מהמסגד היפה הזה. נדבר על זה.
אז באר שבע המודרנית נחנכה, הקמתה החלה ב-1900, ועד פרוץ מלחמת העולם הראשונה כבר שכנה כאן עיר עותמנית שוקקת. העיר נבנתה ביוזמת שלטון מרכזי, היא לא התפתחה בצורה ספונטנית, והיא תוכננה בצורה פשטנית וקלה של צורת שתי וערב, שזה גם צורה אירופאית, זה התחיל עוד ביוון העתיקה. מי בא לגור כאן? אוקיי, אז בוא נדבר על זה, עד ששאלתם. העותמנים רצו ליישב פה את שבטי הבדואים. אז קודם כל הם נתנו לבדואים מגרשים בחינם לשייכים, וחלק מהם קנו במחיר מופחת. זה לא משתנה. מה? זה לא משתנה. זה לא משתנה, זה לא משתנה, באמת. זה בדיוק אותו דבר. זה הצליח? זה הצליח. אפילו הם באו ללמוד פה, היה פה את הבית ספר, הבדואים באו ללמוד פה. אבל כאשר התחילה מלחמת העצמאות, הצבא המצרי השתלט על העיר וכל הערבים עזבו את העיר. לא, מלחמת העצמאות, כל הערבים עזבו את העיר. אנחנו קיבלנו אותה נקייה לגמרי. אפס תושבים. כשצהל נכנס לפה, היה פה אפס תושבים. כמה היו בתקופה העותמנית? תכף אנחנו נדבר על זה. בתקופה העותמנית היו 3,000 תושבים, ובסוף התקופה הבריטית משהו כמו 10,000. בתקופה הבריטית העיר מאוד גדלה, אבל הבריטים לא עשו פה כלום. פשוט כלום. בוא נדבר. כן, היא גדלה, כל אחד בא... חבר'ה, אל תפריעו. לא, אפשר לשאול, זה בסדר. אפשר לשאול, אין בעיה. לא, אין בעיה, אוקיי. מי שרוצה לשאול שאלות זה בסדר, רק להשלים רעיון. אמרנו שהעיר תוכננה שתי וערב, לא על כל 2,000 דונם, רק על 500 דונם. השטח המניציפלי היה 2,000 דונם. היא גם התרחבה לשם, יש שם את הבית ספר שראינו. וליישוב של מקסימום 10,000 איש. נסללו פה 10 רחובות אורך, שאותם חצו 9 רחובות רוחביים. כל הרחובות היו ברוחב אחיד של 15 מטרים, מלבד הרחוב הראשי, שהוא היה חשוב לתנועה ומסחר בתוך העיר, שנסלל ברוחב של 20 מטרים. כן, כן, זה רחוב 20 המטר המפורסם, ו... רחוב קקל. אני מקווה שנספיק לעבור בו. בין הרחובות נוצרו משבצות מגורים, כמו שראינו בתצלום האוויר, בגודל של 60 על 60 מטרים. השלטונות חילקו אותם לרבעים, ומחרו חילקו בין חינם לנתיניהם. כמו שאמרנו, הגיעו לפה בדואים, הגיעו לפה עותמנים, היית פה גם קהילה יהודית קטנה, שהתרכזה בעיקר מסביב לאיזה תחנת קמח שיהודי הקים פה, אבל קהילה באמת קטנה, ובמאורעות 36 הם עזבו פה. העיר תוכננה תוך רגישות מאוד יפה למשטר הרוחות, ורחובות האורך שלהם פונים לכיוון עזה. אמרנו שהרוח הנעימה מגיעה מעזה, מדרום הערב, ויש פה בריזה כל הזמן. כשהולכים פה ברחובות ממש מרגישים את הבריזה, עד היום. הרוח הזאת היא מאוד טובה בקיץ, מאוד, מאוד נהדרת. עוד תכנון חכם שהם עשו, בגלל שקרני השמש עולות לזנית, זנית זה נקודה הגבוהה בשמיים, מדרום הם מחממים את בתי העיר בזווית של 45 מעלות, אז בקיץ העיר מתחממת פחות. הפינה החדה של הריבוע פונה לכיוון השמש. כן, אנחנו פה מאוד יפה. הארבע מהנדסים האלה עשו פה עבודה יפה. בוא נסתכל על משטר הרוחות, בוא נסתכל על זה. נגיד כמה מילים על... יש פה איזה תיאור סכמטי של העיר... זה חתך שהוצאתי מאיזה ספר, רק איך בנויים פה בנייני הממשל. אז זה הרחובות שתי וערב. פה נמצא בניין השריה, שהדרך הזאת, הדרך שהובילה לעזה. בניין השריה נמצא פה, פה זה פיקוד דרום. לא רואים את בניין השריה כי הוא נמצא בפנים, ומוקף בגדרות עצומות. זה השריה, כן, רואים אותו קצת, נכון. זו הייתה הדרך לעזה, בניין השריה שהיה בניין הממשל, והראשון שהוקם שלט על הדרך שהגיע מעזה. הדרך הקיפה אותו, פנתה ב-90 מעלות וירדה לרחוב קקל. רחוב קקל נמצא מתחת לבניין השריה. בניין השריה, אפשר לראות אותו, אפשר היה בתקופה העותמנית, היום כבר לא, מכל נקודה ברחוב קקל, ובעצם זה היה רחוב המסחר העיקרי, והשלטון בעצם פיקח כביכול על כל הנקודות ברחוב. עוד בניין אמרנו, בניין בית הספר לילדי הבדואי נבנה שם. בניין המסגד הענק שנבנה פה, והוא מטריס מול השתי וערב שפונה לדרום ערב. הוא פונה ישירות דרומה, כי מקה דרומה, אבל גם הוא פונה דרומה כדי להראות את החשיבות שלו, והוא גם הבניין הכי גבוה בעיר עם הצריח שלו, וזה נועד להראות את החשיבות של המסגד והשליטה שלו. יש פה אמירה אדריכלית ברורה שפה האסלאם שולט, ומעליו אמיר המאמינים, הסולטן. הייתה פה גם מברקה, העיר הייתה מאוד, מאוד מודרנית, הייתה פה מברקה, היה פה דואר, היה פה מים זורמים. עיר
היה רכבת, היה רכבת, נכון, עיר נהדרת. הרכבת נבנתה בגלל המלחמה, אבל רכבת. יש לי מוזיאון רכבת בדרך? לא, לא, אנחנו לא נגיע לרכבת היום, כי הרכבת היא לא ייחודית. סליחה? לא, לא ראיתי. את זה? ליד ה... זה עיר העתיקה מלמעלה, מלוויין. בוא נסתכל על משטר הרוחות, שקף 5. אוקיי. כן, ב-1960... אם אתה יכול, תודה. ב-1960 מישהו תרח ומדד פה לאורך שנה את משטר הרוחות בבאר שבע, ואני אקריא לכם, כי קשה לראות, 25% מהזמן יש את הרוח מצפון מערב, 25% מהזמן יש רוח ממזרח, שהיא קצת בעייתית, נדבר למה היא בעייתית, ושאר הזמן שקט או רוח צפונית ורוחות שפחות דומיננטיות. מה שכן, כדאי להגיד ש2% מהזמן יש רוח מדרום. ובגלל שאתר רמת חובב נמצא מדרום, אז זה בעייתי, זה פחות בעייתי ממה שיכול להיות אם הייתה רוח דומיננטית, אבל זה עדיין בעייתי. אוקיי. בתי המגורים נבנו בטכניקות מסורתיות סביב חצר מרכזית שסיפקה צללה ופרטיות, פרטיות מאוד חשובה למשפחה האסלאמית. מולם נבנו בתי הממשל המפוארים, ללא התחשבות בתכנון העיר וצורתה ההרמונית. אז כמו שאמרנו, המגרשים שם היו קטנים, של 60 מטר ל-60 מטר, ובתי הממשל הם ציגטו לגריד של העיר, אבל הם היו על מגרשים עצומים. פי 3 ו-4 מהמגרשים הסטנדרטיים שקיבלו אנשים, והם גם היו בניינים מפוארים, הם היו בניינים של שתי קומות, תכף אנחנו נדבר עליהם. וכמובן בניין המסגד, שהוא הבניין הכי גדול וגבוה פה, והוא מצפצף על הגריד של העיר ופונה דרומה. הוא השולט, יש פה אמירה אדריכלית מאוד יפה. בוא נדבר על בתי הממשל. השריה נמצא שם, רואים את הקצה שלו? השריה מאוד דומה, בגלל זה עברנו קודם בבית הספר, השריה מאוד דומה לבית הספר ולבית המושל, אז אנחנו לא חייבים ממש לראות אותו. אז השריה, בית המושל והמסגד, הם היו בתים תמירים כמו שאמרנו, הם נבנו באזור צפון מערב העיר, אליה נכנסה הדרך הראשית מעזה, אמרנו את הכל. אוקיי. בית השריה נבנה על גבעה קטנה, הוא טיפה גבוה מהעיר, והוא יוצר מוקד חזותי שמבהיר לכל מי שנכנס לעיר איפה ממוקד הכוח. מי שבא מעזה רואה את הבניין הזה, מי שנמצא ברחוב קקל רואה את הבניין הזה. בניין מאוד חשוב, הוא הבניין הראשון שנבנה פה. בניין השריה, זה בניין המושל, היום זה פיקוד דרום, כן. צהל... משטרה. לא, רגע, רגע. אוקיי, בואו נתקדם. הרגע שצהל נכנס לעיר תפס בניין. בעיקרון צהל גם תפס את העיר בהפתעה, נדבר על זה בקטן. אמא שלי. אמא שלך הייתה פה, אתה רוצה לספר? אמא שלי הייתה לו... אז אחרי שאני אסיים פה, תספר? אז בוא נגיד כמה מילים איך צהל תפס את העיר, זה היה מאוד דומה להתקפה הבריטית, אבל לכיוונים שונים. זה המבצע שלו. משה, ברור, מבצע משה, נכון. אז בואו נגיד כמה מילים ואחר כך נחזור לזה, כמה מילים על השחרור העיר. שחרור העיר בתקופה הבריטית הוא נעשה בהתקפה שבאה ממערב. הבריטים היו מוגבלים מאוד, בגדול בגדול, כן, אני לא חס לכל הפרטים, הבריטים היו מוגבלים ממקורות המים, הם התקיפו פה בכוח מאוד גדול ממערב. הכוח הזה משך את כל, כמעט את כל הכוחות שהיו בעיר להגן ממערב, ואז הפרשים הגפו והגיעו מכיוון תל באר שבע. בתל באר שבע הם הסתבכו נורא עד הערב, אבל הם הצליחו לקבוש אותו, והם תפסו את העיר בהסתערות פרשים מטורפת, ובגלל זה העיר נתפסה כמעט ללא פגע. העיר לא נפגעה. עכשיו, ההתקפה הבריטית הפתיעה את הטורקים, אז הם שכנעו את הטורקים בכל מיני דרכים שהם הולכים לתקוף בעזה. והיה פה כוח טורקי יחסית קטן. בתקופה שלנו, המצרים הם תפסו טריז, הם תפסו את הכביש מעזה עד חברון, ובעצם הנגב היה מבודד ממדינת ישראל. באוקטובר 48, חמש חודשים אחרי הפלישה המצרית, כבר היינו מספיק חזקים כדי לתקוף במבצע יואב, והמבצע הצליח בצורה כל כך פנומנלית, שלא ידעו מה לעשות עם כל הכוחות, חשבו לכבוש את עזה, ובסוף החליטו לקחת את באר שבע, כי יושבת על מסף דרכים מאוד חשוב. צהל הגיע מדרום, ממש בדומה לבריטים, הם הגיעו מערב, אנחנו הגענו מדרום עם כוח גדול, המצרים הגענו מדרום, ואז כוח יותר קטן תקף מצפון ושטף את העיר בהפתעה, הם לא ידעו מאיפה זה בא להם. הם התבצרו פה בסריה, וצהל הביא פה תותחים ונתן להם הצעה שאפשר לסרב לה, והם לא סרבו, והם חיו עוד יום. אז העיר נפלה כמעט ללא פגע, וצריך לציין שגם בהפתעה, שתקפו את המצרים פה, הם היו מופתעים לחלוטין, הם לא ידעו שצהל בכלל נמצא בנגב.
אוקיי, אז דיברנו על הסריה, בית המושל. המבנים האלה הגדולים נבנו בבירור תחת השפעה אירופית חזקה. אנחנו יכולים לראות את גג הרעפים האדומים. באירופה נועדו גגות רעפים לפזר את השלג. הם נמצאים בזווית, והשלג שיורד נופל, וככה הגג לא מתמוטט. והראייה מדהימה להצלחת הבנייה, שמעולם לא קרס גג עקב שלג בבאר שבע. הבניינים הם שתי קומות, הם בנויים מאבנים מסוטטות היטב, רעפים אדומות, התריסים היו ירוקים פעם. העץ היה צבוע ירוק, וגם הדלתות הירוקות, זה צבע האסלאם. היום זה צבע חלודה, זה מה שנשאר. הוא משלב קשתות מזרחיות יפות, יחד עם חלונות גדולים וחזית אסתטית וסימטרית, בעלת מוטיבים אירופאים. השער המרכזי בכל בניין הוביל מבין השלושה, נבנו שלושה שערים בשביל הפאר, אבל השער המרכזי הוביל לאולם מרכזי, ליוון, ככה קראו לזה, ממנו הסתעפו חדרי עבודה. בליוון התכנסו, ומסביב היו חדרי עבודה. ליוון? ליוון, כן, זה השם של ה... אם היית, למשל, אם היית ברנטגן, למשל אצל משה, אז יש חדר מרכזי שכל האנשים מתכנסים שם, ויש חדרים צדדים שאתה הולך לעשות בדיקות, נכון? כן. זה ליוון. טוב להיות אצל משה ברנטגן, זה. אני אצל דרך הפרוטקציה, הוא יעביר אותך בלי הליוון. איך אתה מעיית את זה? תראה לי ככה את הכתוב. ליוון. בערבית אני לא יודע איך הוגים את זה, אני קטונתי. כן. כתבתי מתי התמונות. בית המושל נבנה ב-1906, דומה מאוד לסריה, גם גג רעפים, פאר, למען פרטיות משפחת המושל, שם ישב המושל, זה היה גם בית העירייה בתקופה שלנו. הביאו לפה את העצים, הביאו מלבנון, זה ארץ הלבנון. את העצים לבנייה הביאו מ... כן, כן, הם השקיעו פה בבנייה בצורה מדהימה. אנחנו נוטים לזלזל בטורקים, אבל הם ידעו לבנות. באמת, הבנייה שלהם יפיפים. הוא היה להם אדריכל גרמני. הייתה אדריכל גרמני, אדריכל שוויצרי, אבל הם בנו בנייה יפיפים בכל הארץ. הבניינים הבריטים הם מגילים. הטיגרטים האלה הם חוערים, באמת. תראה איזה בניין יפה. באמת. אז אנחנו נעבור, נראה את בניין המושל אחר כך. המשפחת המושל בשביל הפרטיות שלה גרה בקומה השנייה. הייתה שם גזוזדרה קטנה שכאשר שיפצו את זה בשביל עיריית באר שבע בשנות ה-50, הורידו אותה. מהגזוזדרה המושל למד והסתכל על עירו החשובה. בימי המרד הערבי, שנת 38, כנופיה גדולה מהר חברון פושטת על באר שבע, כובשת אותה, שורפת את הסריה. הגג של הסריה נשרף, ואפשר לראות שאין פה גג רעפים, מי שרואה פה מהתקצה של הסריה. הבריטים בנו גג שטוח כדי לשים שם מקלעים ורובים ועמדת שמירה, והם בנו את מצודת טיקארט שמחוברת לסריה וממשיכה. נוצר בניין מאוד ארוך, מאוד מכוער, שאין מה לראות אותו. גם לא רואים אותו, הוא תקוע שם... מישהו שאל אותי מקודם על המשטרה, אז פשוט קפצתי ושכחתי. צהל כבש את העיר, צהל לקח פה את המבנה הזה ועוד כמה מבנים שלקח עשרות שנים להוציא אותם ממנו. מפה הצהל לא יוצא, השוטרים עשו שביתה. הם אמרו שהם רוצים גם תחנת משטרה, אז הכניסו אותם לשם גם כן. אז יש שם גם משטרה וגם צבא. בשנות ה-50 המשטרה עשתה שביתה והכניסו אותה. אז היה מותר להם לשבות. לא, זה משותף. הסריה היא בניין ארוך, היא גם הטיגרד וגם הסריה. אז חלק שייך למשטרה, חלק שייך לצבא. ויש פה שטח עצום, אתה רואה, ששייך לפיקוד דרום. אוקיי. את המסגד בנו ב-1906. הצריח היה צריך אבנים איכותיות, כי הוא יחסית גבוה. הביאו אותה מחלוצה. חלוצה נמצאת 40 קילומטר שם לכיוון סיני. פשוט עם גמלים, שיירות של גמלים הביאו אבנים מסוטטות ביזנטיות מחלוצה. הבניין, כמו שאמרנו, פונה ב-45 מעלות לכיוון של העיר. העיר פונה לכיוון דרום הערב. המסגד פונה ישירות דרומה. הוא פונה ישירות למכה וגם מדגיש את הסמכות הדתית ועליונותה הלא מתפשרת. המסגד מייצג את סמכותו של הסולטן, שהוא אמיר המאמינים, ומגדל המואזין שלו שנראה מרחוק. הוא מדגיש את סמכות הדת כאן ואת זאת של הסולטן. ובאמת זה היה המבנה שהכי הרשים את הבדואים, מרשומים מאותם תקופה. המסגד הוא שואב השראה מכנסייה קדומה שנבנתה במאה החמישית, שקראו לה הגיא סופיה, נבנתה באיסטנבול, אז קראו לה עיר קונסטנטינופול, ויש לו כיפה... מה? סליחה? דיברתם על זה?
אז למסגד יש כיפה קטנה, היא מתכתבת עם הכיפה של הגיא הסופיה. זה לא העתק, אבל הם בנו כיפות מעל המסגדים שלהם, הטורקים, כהשראה. הגיא הסופיה היא ענקית, פה לא היה מספיק משאבים, אז בנו כיפה קטנה. לא, יש מסגדים עם כיפות יותר גדולות. הכיפה פה יחסית היא קטנה. הכיפה נמצאת על גג מרחף, בגלל שלא רואים את החיבור שלה לגג, אפשר מזווית מסוימת לראות כאילו זה מרחף, כאילו זה... ככה קוראים לזה. יש פה שמונה חלונות מסביב שמכניסים אור מלמעלה, אור הדין, לתוך, לתוך המסגד בפנים, ומסביב יש בכלל את החלונות המעוצבים היפהפיים האלה. החלק העליון נבנה מחרס ממולא באפר כדי להוריד את המשקל. אמרנו ארזי הלבנון, הביאו פה ארזי לבנון ולדעתי גם שמו פה מסילות רכבת לבנות את הגג. לא, לא, זה שופץ, הכל שופץ. בשנות ה-90 הייתה פה שריפה שיפצו את המסגד. הייתה פה עתירה של תושבים ערבים שרצו את המסגד בחזרה, למרות שיש חוק נכסים נפקד... היה בגץ על זה, וזה הפך להיות מוזיאון. לא בדיוק, אז הגיעו איזה פשרה, אני לא יודע, לא התעמקתי בהליך המשפטי. החליטו... מוזיאון לשימור... מוזיאון לתרבות אסלאמית. סליחה, לאומנות אסלאמית. עכשיו, זה בעיה שזה פסיקה של בית משפט לדעתי, כי אומנות אסלאמית זה לא הדבר הכי חזק באסלאם. אז זה עדיין קיים שם, אבל לא התרשמתי יותר מדי. חוץ בליוון שמו את כמה אומנות אסלאמית שקוששו פה מכל מיני מקומות בארץ, אבל יש פה תערוכה מתחלפת שנמצאת במבנה המרכזי של המסגד. עד שנות ה-90 זה שימש כמוזיאון ארכיאולוגי. זה היה הכלא בהתחלה, ומשנות ה-50 סבו את זה למוזיאון. מוזיאון ארכיאולוגי, שכל הממצאים שלו היום במוזיאון ירושלים. כן, אני לא יודע, אבל יש ממצאים עדיין בבית המושל, ממצאים מהתקופה הפלאוליתית, מה שדיברנו בהתחלה. המגדל פעיל? לא, לא, זה מוזיאון, זה מוזיאון. את יכולה להיכנס לפנים ללא חשש, זה לא, אין עבודה זרה. החלונות הרחבים מאירים את החלל הפנימי, הם נותנים תחושה של מרחב גדול. הצריח דק, בעל צורה גיאומטרית רבת זוויות, והוא מסתיים בכיפה המאורכת. סביב כיפת המואזין, רואים את זה מפה? במשקפיים, אני לא רואה. אם אתם רואים, יש מרפסת שהמואזין... זה אלמנט מוכר, קוראים לו קרנס. מוקרנס. מוקרנס. חלונות? מה? אלה חלונות בעצם? לא, לא חלונות. יש שם מין נטיפים קטנים, קטיזים. גם בכיפה הזאת, בונות חלונות מעלה, כי המשקל פה הוא עניין קריטי. סליחה. זה לא יופי. זה אסתטי או שזה? זה אסתטי, אסתטי. זה השפעה ממלוקית אסתטית, כן. כמו הכיפה. לא חייבים את הכיפה. אוקיי, מהצד השני יש את המחרב שהוא פונה, זה גומחת התפילה שהיא פונה למקה, ובגלל שהיא נמצאת במקום שנמצא אחד החלונות, אנחנו נעבור, אז יש שם חלון שקוראים לו חלון עיוור. הוא לא באמת חלון, הוא לא מכניס אור, שם נמצאת המחרב מהצד השני. אנחנו לא ניכנס ולא נראה את זה. גם פה הייתה חצר שאליה נכנסו, נהגו ללחוץ ולהתאר. החצר נמצאת מצד שמאל, השאר נמצא מהצד השני, ואז נכנסו לתוך המסגד. יש שם חדרים ששימשו ללימוד. אמרנו שהמסגד נוסף למוזיאון. בעיר תוכנן ונשתל גן ציבורי גדול, גן אלנבי, אני נעבור מאוד מעט, הוקמה מזרקת מים ונשתלו עצים לצל ולשיפור המראה בהשפעה אירופאית חזקה של תכנון גנים. בואו נראה איך נראית העיר. שקף 6 ו-7? זה? הנה 6, כן. שם. אמרנו שהמסגד הוא שלט פה על העיר, זה צילום מגדר של מהצריח למסגד, ורואים את הגדר. 1906. 1907, סליחה. זה העיר, העיר קטנה. יחסית ב-1907 העיר רק נבנתה, ולמרות שרואים את תשתית הרשת הרחובות, רואים שהם עדיין לא מאוכלסים. אנשים קיבלו מגרשים, אבל לא בנו. לאט לאט שיווקו את המגרשים. ואפשר לראות את באר שבע ב-1915 בשקף הבא. העיר כבר גדלה, ורואים פה את גן אלנבי, גן יפהפה, ואת מבנה הממשל, ורואים כמה שהעיר התפתחה וגדלה, ומאחורה אפשר לראות את המדבר שממה שיש פה, שהוא אפילו לא מעניין. מדבר שטוח, עמק באר שבע היה פשוט שטוח. הצילום עוד פעם מפה? לא, לא, זה... לא, הצילום הזה... הצילום הזה זה לא מהמסגד, אני חושב שזה ממטוס. אבל הגן הוא פה. הגן מהצד השני, כן.
זה מהצד השני של הגן לדעתי. לא רואים את המסגד ואת השרה. אני לא הצלחתי לאתר פה את המבנים, זה נורא מבלבל. היה קשה לנתח את הצילומים. הגן המשך של השרה היה פה. כן, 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 תכף נגיע אליו. אני לא הצלחתי את ה... זה נראה כאילו גם צילומים. לדעתי זה... אני לא יודע. לא צילמת, לא? לדעתי זה... רואים מאיפה הצילום. זו השרה. צילמתי את זה שהייתי צעיר, אני לא זוכר מאיפה. תסלחו לי. בואו נמשיך. זה השרה היה שנמצאת בתוך הפיקוד. לא, זה לא השרה. זה מגיעים את הרבות מקוות, הוא שם מעבר לדבר שם. כן, הוא קיים מאוד, אבל... בתקופה הבריטית לא השתנה הרבה בתכנון העיר. בנו פה בית עלמין ממש אחרי מלחמת העולם. היו בתי קברות זמניים מפה ועד עזה. כל הקו הטורקי היה פה מאז עד באר שבע. הקו הטורקי התמוטט, אבל הוא גבה הרבה אבדות מהבריטים. הם אספו פה את כל ה... את כל העבודות שלהם וקברו אותם פה, גדודי עבודה עבריים עיצבו את הגן ותחזקו אותו, ועד היום הממשלה הבריטית שמה כל שנה כסף בשביל לתחזק את הגן הזה. בכל העולם, בכל העולם הם מתחזקים את הבתי קברות שלהם. כן, כן. למרות שבתקופה הבריטית לא השתנה הרבה בתכנון העיר, היא כן גדלה והיא פותחה בהתאם לתכנון העותמני המקורי. בסוף תקופת המנדט כבר 50% משטח העיר מבונה, והאוכלוסייה עלתה מ-3,000 בתחילת המנדט ל-7,000 בסיומו. כן, כן, היו פה יהודים, הייתה פה תחנת קמח, אוכלוסייה קטנה של כמה עשרות יהודים. כן, אמרת, 98 יהודים. משהו כזה, האוכלוסייה מאוד מאוד קטנה, וגם במהלך המרד הערבי הגדול היא לא יכלה להישאר פה. אני חושב שבתקופות הממש קשה לא נשאר פה אף אחד. סנדרביץ'. תקדם תמונות. כן, אז רגע, יש פה עוד כמה תמונות. יש באר שבע בשנות ה-30, מספר 8. רגע. בטח דיברו ערבית. זה 8? לא, רגע, זה 10 היה. רגע, לא, זה 8, זה 7. זה באר שבע בשנות ה-30, כבר העיר התפתחה, היא גדולה, רואים כמה שהיא התפתחה. זה צילמתי בטיסה... סליחה, סליחה. כל הבתים צמודי קרקע. הכל צמודי קרקע, זה לא בנו, לא בנו לגובה. אין צורך. שטח יש בשפע, זה לא, הבעיה היא לא השטח. בואו נראה את בניין השריה. אמרנו שהבניין נשרף, אז בואו נראה איך הוא נראה לפני זה. שקף 9? לא, זה 7. הנה, 9. יש פה את בניין השריה מ-1915, לפני המרד הערבי. אפשר לראות שהיה לו גג רפי, והוא היה בניין יפהפה כמו הבניינים שראינו. ואחרי התקופה הבריטית, גם הגג שלו שטוח כדי ליצור עמדה, וגם חיברו אותו למצודת הטיגארד. מצודת הטיגארד זה מצודות שהבריטים בנו אחרי המרד הערבי. מצודת בטון רבועות ענקיות. זה תוך כדי. גם אחרי, המשיכו לבנות. זה נבנה ב-42. ככה היא הייתה? ככה היא הייתה. בניין יפהפה, כמו זה וכמו זה. עשו לה כל מיני בניינים בצדדים. הבריטים הוסיפו את הדיגארד, כן. למטה? נכון. דומה למשטרת רחובות. כולם, כל הדיגארדים אותו דבר. יציקות בטון מגילות. שקף 10, רגע, יש לי תצלום אוויר של באר שבע. 32? שקף 10, הבא בתור. מה, סליחה? תקום שסיור שלך את כל התמונות בדבר. לא, שיצלמו, הם הכל בסדר. לא, בלי קשר. מה אנחנו רואים? מה שאמרת. שקף, זה תצלום אוויר. היות שבאר שבע עיר אסטרטגית והיו פה קרבות במלחמת העולם הראשונה ובמלחמת העצמאות, העיר צולמה שתי וערב. גם בנויה שתי וערב וגם צולמה שתי וערב. יש לנו תמונות מדהימות של העיר, וזה תקופות שבקושי היו שתי מטוסים בכל המזרח התיכון ומשהו כזה. היו מטוסים, הייתה פה טייסת גרמני שישבה פה ליד הרכבת, אבל לא ניכנס לזה. אז יש פה תצלום של העיר ב-1917, שזה ממש סוף התקופה העותמנית, ובאר שבע בסוף תקופת המנדט, אפשר לראות כמה היא גדלה, הנה, בשקף 11. זאת העיר בתחילת תקופת המנדט, וזה בסוף תקופת המנדט. העיר פשוט גדלה והתפתחה. כמה? 7,000 תושבים? מ-3,000 ל-7,000, כן. עם שחרור העיר על ידי צה"ל ב-48, סליחה, לא אמרנו, משה. המבצע של כיבוש העיר באר שבע נקרא מבצע משה. זה משה הזכיר לי. המבצע יואב היה שחרור הנגב, ואז פשוט היו פה כוחות, יזמו עוד מבצע, קראו לו משה. כן. סליחה על ההשמטה. זה רק להיעלמות של כל האוכלוסייה עוד לפני הגיעה. המצרים ישבו פה בבאר שבע במהלך מלחמת העצמאות, ופשוט הבדואים נעלמו למדבר. אתה נשאר פה אף אחד. זה בתקופה המצרית, לא שלנו. כשצהל נכנס לעיר, היה פה רק חיילים מצרים. אני מניח שהצבא המצרי לא רצה אותם פה, הם הסתובבו להם בין הרגליים ויפרו להם.
גם בדואים, אתה יודע, יש להם את ה... כל בדואי שהחזיק פה בית, בטח גם היה לו איזה אוהל ומגורים מסורתיים. בפזורה. בפזורה, כן. והם חזרו, פשוט הם התעדו לתוך המדבר. העיר הייתה ריקה, לחלוטין. קיבלנו עיר עם אפס תושבים. עם שחרור העיר על ידי צהל, היה השטח הבנוי 600 דונם, ומאז ועד ראשית שנות ה-90, באר שבע העיר קולטת עלייה, רובה עליית מצוקה חסרת משאבים שהוחלטה לכאן ביוזמה ממשלתית, ומכאן גם בנייה רבה ביוזמה ממשלתית שאנחנו נראה אותה. זה בית הרכבת לדורותיו, מי שרוצה לחקור, יש פה את כל הסוגים. בואו נלך קצת, נראה את הדברים שדיברנו. כן, שאלה, כן, כמובן, בטח. בבקשה, משה יגיד כמה מילים בקשר לפרויקט להנצחת אחיו. קודם כל נדבר על אמא. אז רגע, אני רק... אחד הלוחמות... רגע. אתה יכול פשוט לדבר אותך זה. תשים את זה קרוב. שומעים אותי? לא, סליחה. שומעים אותי? אוקיי, בוקר טוב. כיוון שאנחנו בבאר שבע, אפשר להזכיר את אחד הלוחמות ש... השתתפה בכיבוש העיר, בשחרור העיר, איך שנקרא לזה. אמא ניצולת השואה, הייתה 6 שנים בשואה, עברה את הסלקציה של דוקטור מנגלה באושוויץ, עברה את ההפצצה הכבדה על דרזדן בתור עובד כפייה, ברחה מצעדת המוות, הגיעה באונייה האחרונה שנכנסה לשערי ארץ ישראל, האונייה נקראה החייל העברי, חודש יולי 1946, הגיעה אחרי מחנה המעצר באתלית, הגיע לקיבוץ שער הגולן, ושפרצה מלחמת העצמאות, התגייסה במסגרת ההכשרה המגויסת של הפלמ"ח מקיבוץ שער הגולן לגדוד השמיני של הפלמ"ח. היא הייתה מיועדת לקיבוץ חזלה, קיבוץ הלומים, שנמצא מפה דרום מערב מפה, ושם היא הייתה באחזות באלומים, ומשם הם יצאו למבצע יואב, כמו שהזכיר ירון, שיצאו מכיוון דרום. הגדוד השמיני, שהמגד שלה היה חיים בר לב, לימים הרמטכ"ל, היה כוח העתודה, ומי שבעיקר שותף פה החיילים, הליגיון הצרפתי, הגדוד התשיעי. יותר מאוחר הצטרפה לגדוד התשיעי, גדוד 9, היום זה גדוד 9 של השריון, והיום בסוף הטיול אני אגיע לשאת כיבוד לגדוד 9 שנמצא כרגע בעוטף עזה, וכאן אני מגיע לקשר השני. אמא לצערנו, כמו רוב לוחמי תש"ח, נפטרה לפני שנה, ראש חודש ניסן, לפני שנה נפטרה, אין מה לעשות, דרכו של הטבע זכתה לאריכות ימים. ואיך אומרים, אמא גם היו לה 3 ילדים, אני הבן השני, ופה אני נוגע לנושא השני שלי. אני אחי נפל במלחמת יום הכיפורים, אחרי קרבות עקובים מדם, היה חטיבה 14, הכובע הזה שעל הראש שלי. האוגדה שלו היום זו אוגדת עזה, עם מספר... איפה צלמים? אוגדת עזה, המספר שלה אוגדה 143, אוגדת אריק שרון, זאת האוגדה שלו במלחמת יום הכיפור, הצליח, היה בתעוז, בתעלה, היום אנחנו מציינים השנה, 50 שנה לתעלה, ליום כיפור, הצליח לשרוד 10 ימי קרבות, ושהחליטו לצאת לקרב הפריצה ליבשת אפריקה, החטיבה שלו, חטיבה 14, הייתה חוד החנית של המבצע, הוא נהרג לצערנו בחווה הסינית, היה נהדר 9 חודשים, ואני החלטתי, או שאני, זה מה שאני עושה גם כל שבוע, החלטתי שאני במקום לקחת כדורים, פסיכולוג, פסיכיאטר, לעשות מעשים חיוביים, לשמור על המדינה שהוא נפל למענה, אז אני כל החיים מתנדב למען המדינה. לפני 11 שנה, יש פה חברים שמכירים את הנושא, יש קבוצה שנקראת נפגשים בשביל ישראל, לזכר יוסי אפנר והחברים שלו מהאסון המסוקים. אפנר. יצאו, עשינו בפני 11 שנה, ביום המעשים הטובים, צעדו לזכרו של אחי בעוטף עזה, וביקשתי מהחבר'ה בוא נעשה מעשה טוב, ואז אספנו כסף, נסענו לסדרות, והתחלנו לחלק, וחלקנו כיבוד במוצב קושטיין ששומר על העיר סדרות. ככה זה התחיל העשייה.
ו-11 שנים אני נוסע כל שישי. יש פה מישהו שהייתי שבוע שעבר בקעת הירדן, שבוע שעבר הייתי בקעת הירדן, חילקתי כיבוד, נכון, הבחור ששוכב פה, הוא יכול לאשר עם הכחול, חילקתי כיבוד, והיום, היום זאת תהיה העשייה האחרונה, אחרי 11 שנה, כיוון שאני נוסע אין סוף פעמים, נסעתי בחווארה, דרך אגב, מישהו יודע מה זה מסבחה? מישהו לא יודע מה זה מסבחה? השרשרת. אז אני נוסע בחווארה, אני נוסע עם מסבחה. אז אוקיי, אז כיוון שאני נשוי, משפחה עם ילדים, אשתי קצת חוששת, תראי, כולנו מתנדבים בחיים, אבל יש התנדבות עם סיכון חיים. שבוע שעבר הייתי לבד באוטו, נסעתי, הבאתי כיבוד לנבי מוסה, אז לא נעים שם שאתה נוסע לבד באוטו, יש חבר'ה נוסעים שם הזה, אז אני, היום זאת תהיה העשייה האחרונה, בסוף הטיול אנחנו נחזק את אוגדת עזה. רציתי להודות לכם על כל השנים. אנחנו נדבר על התקופה הישראלית, זאת הייתה בית המושל. קראו לזה רחוב 20 המטר כי הוא טיפה יותר רחב. עשו אותו רחב כדי לאפשר פה מסחר בעבר, אז לא היו מכוניות, וגם היום עשו את זה יפהפה, זה בלי מכוניות ואפשר לעשות פה מסחר, וזה רחוב פשוט יפה, מדרחוב יפהפה כמו בתקופה העותמנית, וגם שוקק בימי שישי, קצת פחות בימי השבוע. בסדר? אנחנו בסדר עם כולם? אפשר להרגיש אפילו את הבריזה, אני מרגיש את הבריזה שבאה מהים. אז תעשו ככה, תעשו רוק על היד ותרגישו את הבריזה שהיא באה מכיוון צפון מערב מעזה, מהים התיכון. העיר מתוכננת יפה, מקבלת את הבריזה מהים, נכון? מרגישים אותה? פשוט מתוכנן נהדר, זה תכנון פנטסטי. אמרת חלקלותי לפני 5,000 שנה. כן. 5,000 לפני הספירה. לא, 5,000 שנה מהיום. בתקופה, כן. 5,000 לפני הספירה זה לפני בריאת העולם. משהו כזה, כן. כן, 3,000 לפני הספירה, בתקופת קצת אחרי בריאת העולם. אמרתי תקופה, לא קלקוליתית, אמרתי תקופה... הנאוליתית עוד לפני, זה 10,000, 15,000. לא. כי הנאוליתית זה... לא, התקופה הזאת שאני דיברתי עליה, זו תקופה שבני אדם עברו מכפרים קטנים לערים. ממש פה... אחרי הנאוליתית. כן, אחרי הנאוליתית. נאוליתית זה תקופת היבן. מה חשבו שעריכו נאוליתית? כן. לא, הפלאוליתית זה ממש תקופה ש... ערס התרבות האנושית. בסדר, זה 10,000. לא, בטח. זה מה שאני קראתי, פרויקט העצמאות, פה זה רחוב העצמאות, זה נקרא פרויקט העצמאות. תכננו פה לבנות שתי בניינים גבוהים, אחד פה ועוד אחד פה, וביניהם גשר. אחד יותר מכוער מהשני, אתה מתכוון? רגע, נדבר על הכיור עוד מעט. הוא לא כל כך מכוער, צריך להבין. רגע, היופי בעיני המתבונן.
אז אוקיי, אז בוא... זה הכל להתעקם אחרי הבנייה. קוראים לו הקלח תירס פה ברוסית. איך אומרים הקלח תירס? קוקרצ'ה משהו? קוקורוזה. קוקורוזה, קוקורוזה. ככה הרוסים קוראים לו, קוקורוזה, והשם הזה תפס. כי זה נראה כמו קלח תירס. בוא נגיד קודם למה הוא נראה מכוער. המזגנים האלה, המחלה של כל האדריכלות הישראלית, שמתכננים כל כך יפה ופתאום טרח תוקעים את המזגנים, חוסר תכנון, והתחזוקה פה היא לא מי יודע מה. מראש לא תכנונים מסוג אוויר. נכון. יש פה מקום למזגנים דווקא בתכנון. יש פה שקעה ראויות כאלה למזגנים. המזגנים האלה זה מקום... אני חושב שאפשר לראות טוב מאוד שכל מי ששם את המזגן שם אותו איפה שבא לו. נכון, בקומה השלישית יש מזגן... בנו גם לא היה צריך, העולם עוד לא... רגע, לא משנה, גם אצלי בבית תכננו מזגן מרכזי ולא רציתי מזגן מרכזי וגם עשיתי כזה, כי לא היה לי כוח לקדוח את כל הבית. זה מחלה של כל ה... בכיכר לא הייתה בער? היו מלא בערות פה לאורך הנחל. אני זוכר. יש פה כמה בערות, יש את בער אברהם שם בסוף, זה הבער הכי עתיקה פה. אז אוקיי, רק כמה מילים על הבניין הזה. אני יודע שהוא נראה מכוער, אבל כשבנו אותו, בוא ננסה להבין מה האדריכל רצה. אז הבניין הזה הוא מעוצב בצורה עתידנית, רואים את הצורה שלו, היא לא צורה סטנדרטית, היא לא רבועה. הוא ניסה להטיל פה צל על החלונות, כי בסך הכל אנחנו נמצאים במדבר. אז החלונות נמצאים בזווית כדי שלא יחדור אור שמש ישיר לתוך החדרים, אבל יש פה גם אמירה של הבניין. האמירה הזאת מתכתבת עם המסגד. אם אנחנו זוכרים, המסגד אמר, אני שולט פה בעיר, אני הכי גבוה, אני מרכז העיר, ובא פה האדריכל ואמר לו, לא. הבניין שלי עכשיו הוא יותר מודרני, אני פה שולט בעיר. אז יש לנו פה אמירה מסוימת של האדריכל, לדעתי, לא שאני מצאתי את זה, אבל זאת לדעתי האמירה. וזה יכול להיות בניין יפה, רק צריך להוריד את המזגנים ולנקות אותו. אז כמה מילים על הבניין הזה, כי יש פה התכתבות עם המסגד הזה לכל אורך הארכיטקטורה של העיר, לכל אורך השנים. מה קרה לבניין השני? הבניין השני לא נבנה, אני לא יודע למה, אולי שיקולים סטטוטוריים, אולי שיקולים פיננסיים. בעיקרון זה הבניין של בנק פועלים ולמעלה עוד משרדים. בנק פועלים מתמוכים פה. זה משרדים? כן, יש פה משרדים. משרדים או מגורים? לא, זה משרדים, אין פה מגורים, זה לא שטח מגורים. יש פה קצת מגורים, יש פה מגורים, זה מעורב, אבל פה זה משרדים, זה בניין משרדים. אז בואו נמשיך לגנל ינבין. זה היה כן. אמור להיות סימטרי? היה אמור להיות סימטרי, יש פה את הגשר, שהגשר הזה הוא פינת אישון נהדרת. כל מי שרוצה לעשן יורד מהמשרד, עומד על הגשר מהשן. פה היה צריך לעמוד עוד בניין. ואיפה שהוא עצרו את זה, לא יודע למה. היה בינלאומי להפוך. כן, היה צריך להיות פה מגדל של בנק לאומי, ולא בנו אותו, אני לא יודע. לא ראו שפוצה פה, אז אמור... יכול להיות, כן, יכול להיות שראו שזה לא... עוד משהו, פה היה, במקום הזה, היה אינסטלציה של משהו כמו... לא יודעת, משהו עתיק, כאילו, והורידו. אז בוא נגיד משהו על האינסטלציה של העיר. יש פה בעיר הנטליה, הייתה פה בעיר הנטליה, עדיין קיימת. איי, והורידו אותה? כן, אבל נגיד על האינסטלציה של העיר. אנטיליה, סליחה. הטורקים, כשבנו את העיר, הם הסתמכו על בקעת באר שבע, והם לא אישרו את העיר לפני הבנייה. והאינסטלטורים פה היה להם חיים קשים בשביל לעשות פה את הניקוז של העיר. הם עבדו נורא קשה, כי אתה צריך לשים את הצינורות בגבהים משתנים יחסית לקרקע, והם אכלו פה הרבה קש. זה אנקדוטה קטנה, כי הזכרתם לי. משהו היסטורי. מה? כן. יש לנו שבעה אנשים בשירותים. אבל אנחנו חוזרים לילנבי, אמרתי. הם לא ידעו. גם אני לא ידעתי, אנחנו... גם אני לא ידעתי, אתה רואה? אנשים עדיין שם. דרך בית חולים סורוקה, מהעיר העתיקה. הטורקים הקימו אותו. מה יש כריצוב טורקי? יש לו למשל, אם אתה רואה אגן מעוצב בצורה סימטרית, יש לך שביל ושביל אנכי לתוך מרכז אגן. בתקופה הטורקית היה פה רק את הפדסטל הזה בלי שום דבר למעלה. מה הטורקים התכוונו? פתרונים לסולטן, לא יודע. כמו שרואים, זה מחולק לרבעים אגן. גן יחסית יפהפה לתקופה העותמנית. תקופה העותמנית לא השקיעו בגנים. וכבר אז רצו לייפות את באר שבע, לשים בעצים, לעשות צל, ליצור ממנה ארגנים. כמה דברים על הפסל של אלנבי. בתקופה העותמנית היה פה רק פדסטל קטן כזה. כאשר הבריטים כבשו את באר שבע, הם הוסיפו על הפדסטל עמוד של איזה 3 מטר, ואת הראש של אלנבי מעליו. ב-38 כנופיה מהר חברון, אמרנו, השתלטה על העיר, היא שרפה את הסריה.
וחוץ מלשרוף את השריה, גם הורידו את הפסל של אלנבי וניצו אותו לרסיסים. אחר כך במשך עשרות שנים מצאו רסיסים מהפסל של אלנבי בכל מיני חצרות פה. אנשים השתמשו בהם כדי מעצורים לדלת ולשים שולחנות וכל מיני דברים. באמת, אני חושב שהראש שלו היה איזה מעצור שולחן או משהו. לא, לא יודע, כל מיני דברים כאלה. הבריטים לא שיקמו את הפסל מעולם, וממש לפני לא הרבה שנים עיריית באר שבע החליטה כמחווה לאלנבי משחרר העיר להוסיף פה בלי העמוד הענק שהיה פה של השלוש מטר, רק את הטורסו של אלנבי. אז בואו נמשיך. הוא הפספס. מלי, איפה מלי? איפה אנשים הלכו לאיבוד? מפה שיצאו. לעומתה, באר שבע ישראלית, גם עיר מתוכננת, אבל בצורה שונה. אז כמה מילים על אדריכלות. אדריכלות זה אומנות. אומנות של עיצוב מבנים, אתרים וערים. כמו באומנות, הכל אפשרי, והפרשנות ויופי היצירה היא בעיני המתבונן. בניגוד לזרמי אומנות אחרים, אדריכלות היא מוגבלת. היא מוגבלת על ידי הצורך שאותו משמשים המבנים, חומרי הבנייה וטכניקות הבנייה של התקופה. באר שבע שלאחר קום המדינה ועד שנות ה-90 היא עמדה בפני אילוץ כבד שבעצם ייצב את פני העיר, קליטת גלי עלייה עצומים של פליטים מארצות אירופה וארצות ערב שהגיעו רובם חסרי כל למדינה שגם היא לא הייתה עשירה במיוחד. הגיעו לפה פליטים פושטי יד למדינה פושטת רגל. איפה השקפים שלי? מי לקח? יואב, שקף... מה השם של הכנופיה שהשתתה פה? אין, זה כנופיה של ערבים בימי המרד הערבים, מהר חברון, הם הגיעו, הר חברון נמצא פה מצפון. פשוט התארגנו ובאו ותפסו את הבריטים בהפתעה. יש פה שקף, אני יודע שלא רואים, זה מספרי העולים לארץ ישראל, אני אקרא כמה עליות חשובות. ממאי 48, שזה בעצם הכרזה על קום המדינה, עד 51, העלייה המונית. כמעט 700 אלף איש הגיעו בשלוש שנים האלה, עלייה מטורפת. מ-1955 עד 57, עליית גומולקה מפולין, 160 אלף. מ-61 עד 64, 200 אלף. נתקדם. מ-1990, בטח רבים זוכרים פה, מ-1990 עד 2000, עלייה מברית המועצות, מיליון. ומי שחושב שזה נעצר, אז הוא טועה, פשוט אנחנו לא מרגישים את זה, כי המדינה שלנו עשירה וכבר מנוסה בקליטת עלייה. מ-2016 עד 2019, 113, ולדעתי שנה שעברה הגיעו לפה גם איזה 80 אלף עולים, אם אני זוכר את המספר. אנחנו לא מרגישים את זה, כי המדינה שלנו כבר עשירה ומתורגלת. לא צריך יותר עולים. מה, צריך עוד איך? כן, סליחה. תגובת מתכנני הערים של אותה עת לגלי העלייה, הייתה באופן מפתיע ליישם את הערכים והתיאוריות שהם למדו תחת מוסדות התכנון הבריטים ולתכנן את באר שבע כעיר גנים בריטית, לפי מיטב המסורת הבריטית של יישוב כפרי שלב. התכנון של עיר הגנים הבריטית מקורו ב-1898 והוא בא כמענה לערי התעשייה המדכאות שנבנו באנגליה לאחר המהפכה התעשייתית. מי שלא יודע מה היה באנגליה אחר המהפכה התעשייתית, הוא בטח זוכר את הספרים של דיקנס שנבחנו עליהם בבית ספר, או שהקרינו את זה בטלוויזיה בלי סוף את הדברים האלה. מקומות שחורים, מגילים, מלאי פיח, נוראים. הדברים האלה גרמו למצוקה רבה בבריטניה, ועיר הגנים זכתה להצלחה עצומה, ואפשר להבין למה. מבחינה ארצית, תוכננה באר שבע כעיר מרכזית, זה היה ב-1950 התכנון הזה, בעלת 50 אלף תושבים שתהיה מרכז אזורי של חבל הנגב. בעיקרון העיר תוכננה מצפון לפה, כי נחל באר שבע הוא מהווה מכשול טבעי שמפריע להתפתחות של העיר, צריך לבנות עליו קשרים מאוד יקרים, העיר תוכננה צפונה. אם יוצא דופן קטנים, שיקון דרום הוקם בחופזה מיד לאחר שחרור העיר, לא היה פה עירייה, לא היה פה מי שיפריע, פשוט המשיכו את הרחובות של הטורקים עד לנחל באר שבע, וגרו פה חיילים משוחררים שהיו צריכים דיור, אז הייתה מצוקה בארץ, פשוט באו ולקחו. באר שבע תוכננה כעיר בעלת מספר שכונות שהם קיבלו את השמות מעוררי השראה, שכונה א', שכונה ב', ג', ד', שמות נהדרים. כן, השמות האלה, השמות התכנוניים, ניסו להדביק שמות קצת יותר איכותיים, אבל זה לא הלך. לקראת שנות ה-90 כבר הבינו שצריך לתכנן את השכונה מההתחלה עם השם שלה, ואז זה יתפוס, וזה תפס.
כן, אמרנו שהשכונות הוכננו מצפון נחל באר שבע. יש שכונה אחת יוצאת דופן, נווה נוי. היו פה, העותמנים ניסו ליישב פה בדואים בצורה חקלאית. היו שטחים חקלאים מדרום לנחל באר שבע, והגיעו פה עולים חדשים ששמו אותם שם כדי שיגדלו ירקות, וברבות הימים ההצלחה של החקלאים הייתה מדהימה, הם גידלו שם וילות נהדרות. היה באמת גם שכונה אחת שהיו בה וילות יחסית, שכונת שטיחים, משהו כזה. אנחנו נגיע בסוף, זה לא וילות, זה קוטג'. אנחנו נגיע, אני מדבר על זה. אתה יותר לעשירים מן הסתם. לא, זה נקודת המוקד הגלקטית של בית הרכבת, אנחנו נדבר על זה, אנחנו נגיע לשם, יש שם את בתי הרכבת הכי מדהימים בעולם. באמת. התכנון היה לבנות מצפון לעיר העתיקה שכונות מנותקות זו מזו ומופרדות בגנים וירק. בכל שכונה תוכננו כבישים מסביב לשכונה. העיר לא נבנתה כעיר, היא נבנתה כשכונות מופרדות. נבנו כבישים מסביב לשכונה, בתים שביניהם מרחב ציבורי ירוק, ובמרכז השכונה תוכנן מרכז חינוך, תרבות, מסחר ובילוי. כל השכונות, א', ב' וג', תוכננו ככה, כעיר גנים. אוקיי. תכף נראה מה קרה עם זה, אם זה הצליח. אזור התעשייה של באר שבע כבר התחיל לקום בתקופה הבריטית על דרך חברון, שנמצאת ממזרח לעיר. בעצם הדרך חצתה פה את העיר העתיקה והמשיכה צפון-מזרח. כבר התחילה ללא תכנון בתקופה הבריטית להתפתח שם אזור תעשייה, ומתכנני העיר קבעו את אזור התעשייה ממזרח לשטח. ואם אנחנו זוכרים שדיברנו לפני חצי שעה על הרוח המזרחית שהיא דומיננטית פה, אז זה בעיה לשים אזור תעשייה ממזרח לעיר, כי כל האבק והלכלוך והפליטות של המפעלים מגיעים לפה. מנסים עכשיו להרחיק את אזור התעשייה יותר מזרחה לכיוון עמק שרה ולאשר פה רק מסחר. אבל זה ייקח זמן, כי מי שכבר הקים מפעל אז זה כבר קיים. אז זה... שקף 13. מה? שקף 13, כן, אם כך חזרנו לשקפים. עמק שרה יש בנייה עכשיו, אז איך, מה עשו שם? מפעלים. יש מה בנייה עכשיו, יש לו 5,000 יחידות דיור. לא, סליחה? זה תעשייה, זה... עשר, דבר רגע, שנייה. קודם נדבר על האיש, על איש, על איש תשח. מפעלים של טבע וכל הרצות. אני לא אחראי על תכנון המודרני, מי שהחליט לשים גם ברמת חובה ויש שם שבטים בדואים, נו, מה נעשה? זה לא כזה קריטי, כן? זה פשוט לא נעים. אוקיי. בוא נדבר על האיש שהשפיע יותר מכל על מראה פניה של המדינה ואף אחד לא מכיר אותו. ראש אגף התכנון ב-48, אחרי קום המדינה, סליחה לא ברשימה, ב-1950, קראו לו אריה שרון. הוא לא קשור לאריאל שרון, איש אחר לגמרי, מבוגר ממנו ב-40 שנה, אריה שרון. הוא תכנן את כל המדינה, את העיצוב הזה של ערי פיתוח ומסביבם מושבים, זה התכנון שלו. אני לא יודע אם אפשר לראות, אני אנסה, זה התכנון של באר שבע, של אריה שרון. פה זה העיר העתיקה, רואים פה את הגריד, ככה היא הייתה ב-1950 כשהוא תכנן את זה. שכונה א', ב', ג', פה זה המרכז העירוני שהוא תכנן, בין כל השכונות הוא תכנן מרכז עירוני, שגם אותו נראה ונגיד מה קרה לו. ושכונה היא תוכננה בהתחלה בצפון, אבל אז הקימו את אנדרטת הנגב שהייתה אנדרטה לאומית ולא רצו לשים מסביבה בתים. כמו תעמד פה ותוכל להסתכל. ובסוף שכונה היא נבנתה פה, זה בתי השטיח, מה שמלי אמרה. זה התכנון של שכונה א', שאנחנו נבקר בה. יפהפיה, נכון? ומי שחושב שבבנייה הייתה פשלה ולא בנו את זה בדיוק לפי התכנון, אז העליתי מטוס לאוויר. רגע. וזה בדיוק. זה פשוט מדהים. זה שכונה יפהפיה, מדהימה. עם בתים רחוקים זה מזה, עם גנים, פשוט תאווה לעיניים, באמת. אם היו בונים היום שכונה כזאת, זה היה נמכר במיליון עם כל בית. לא הלך. בוא נדבר על זה. מוכנסות, אמרת. רגע, נדבר על זה. מה הכי חשוב בעיר? האנשים, באמת. כל התכנון הירוק הזה נעשה לפני שנהגה המוביל הארצי, והוא נכשל. המציאות הקשה של שנות ה-50 בה קמו שכונות א' עדי גילתה שלא היו מספיק משאבים לגינון הריאות הירוקות ונוצרו ריאות צהובות, מדרכות במקרה הטוב ושטחים מלאי פסולת ציבורית במקרה הרע. הכבישים המעוקלים שאמרנו שבנו סביב שולי השכונות הם פגעו ביעילות התנועה, ומבנה המסחר העדיפו את העיר העתיקה שהייתה פה הרי לפני, והיה צריך מסחר, גרו פה אנשים. אז כבר קמו מבנה מסחר וקמו עסקים, בדואי. סליחה? בדואי.
והיה גם שוק בדואי. היה פה שוק בדואי, כן, כן. בהתחלה הוא היה קטן, הוא יותר היה... הוא נדד, הוא נדד כמה פעמים, הוא היה שם... הוא נדד, הוא נדד מלא פעמים, מלא פעמים. הוא נדד, כן. באר שבע תמיד הייתה שטח... שטח בין שבטי בדואים שמסחרו בו. ירון, עכשיו הוא נדד לרעת. אני לא יודע, הוא לא פה, פירקו אותו. זה רעת. הוא לא מעניין. הוא לא קשור לארכיטקטורה שלהם. לא, באמת, אפשר לדבר על הבדואי והכל, אבל זה לא קשור. אני רק אומרת שהשוק עבר לרעת. אני יכול להבין למה. אין פה ביקוש לדבר הזה. אוקיי, אז אמרנו שמבנה המסחר העדיפו את העיר העתיקה, שהיא הפכה בהבחה למרכז המסחרי של העיר. הרי עברו פה דרכים ראשיות, הדרך לפתחת עזה, הדרך צפונה, חברון כבר אי אפשר להגיע, אבל הדרך צפונה עברה פה. הדרכים הראשיות עברו פה, כבר העיר הייתה קיימת לפני שבנו את השכונות, אז בתי המסחר קמו פה ואנשים התרגלו. בנוסף לזה, הגיעה אוכלוסייה דלת אמצעים, חלקה פגוע מטראומות עבר, ולא היה בראש מעייניה טיפוח נופי, אלא הישרדות כלכלית. עכשיו, מה השתבש? למה, מה הם יכלו לעשות יותר טוב? אז בואו נראה איך הם ראו את הדברים, ואני חושב שכן ראוי לשפוט אותם לקו זכות, כי הם באמת עשו פה דבר נהדר. אז... לא, לא, אליהו נאוי אחר כך, זה לא. ראש העיר הראשון של באר שבע הוא דוד טוביהו. הוא היה מחלוצי סולל בונה, מהמנהלים של סולל בונה, והוא קיבל על עצמו לנהל את העיר. ואיתו עבד על תכנון העיר, כמו שאמרנו, אריה שרון, שהוא היה ראש אגף התכנון. אז בקשר למים, במלחמת הקוממיות היו פה יישובים בנגב. והיישובים האלה, למרות שניתקו להם את אספקת המים, הם עמדו בפרץ והם הסתדרו והם שגשגו, למרות כל התנאים הקשים. היה ברור שאם הקמת מדינת היהודים תיפטר בעיית המים. וככה היה, חפרו פה בעירות, שמו משאבות, לא הייתה בעיית מים. מספרים על דוד טוביהו, ראש העיר הראשון של באר שבע, שהעיר הייתה פה רק העיר העתיקה, הוא הלך שם קילומטרים במדבר, ראה איזה עץ אקליפטוס באמצע המדבר, והוא אמר, הוא חזה שיום אחד העיר תגיע לעץ הזה. העיר מזמן עברה את העץ, העץ עדיין שם, הוא היה איש חזון, הם היו אנשי חזון. הם היו אנשי חזון שהיו שותפים להקמת המדינה, הם ראו כערך עליון את הפרחת השממה ורצו לבנות עיר אוטופית שתפרח את השממה ותהיה אור לגויים. כמובן שהם ציפו לגל עלייה שהגיע עם פתיחת שערי הארץ לאחר ביטול גזרות הספר הלבן, וישראל כבר קלטה 5 גלי עלייה לפני הקמתה בהצלחה. אבל הם לא ציפו לעשרות שנים של גלי העלייה שיציפו את הרשויות הציבוריות ולא יאפשרו להגשים את חזון עיר הגנים. הם הקדימו את זמנם בשני דורות, והשכונות המודרניות שמוקמות בימינו, אנחנו מכירים את השכונות, הן קמות בכל הארץ, הן מזכירות מאוד את העיר גנים. זה שכונות עם פארקים וירק מסביב וסדרות רחבות. אז הם לא היו קוטלי קנים. זה בנייה לגוף, זה בנייה רבויה מאוד. תלוי איפה. אני לא יודע אם נספיק להגיע היום, אבל השכונות פה בשולי באר שבע זה מעורב. חלק בנייה באמת צפופה וחלק בנייה נמוכה, אבל עדיין יש שטחים ירוקים נרחבים. זה לא בנייה הצפופה הסטנדרטית שאנחנו רואים פה. אנחנו נראה... איסטדיון כדורגל מדהים. סליחה? איסטדיון כדורגל מדהים. טרנר. האיצטדיון כדורגל... האיצטדיון יפה, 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 נכון. עכשיו יש גורדי שחקים איפה שהאיצטדיון היה שם. לדעתי, הם היו חוזרים בזמן ומספרים להם איך תתפתח העיר, הם היו משתמשים באותו פתרון, שזה היה הפתרון האופטימלי בזמנו, ללא חוכמת בדיעבד. המבנה הבסיסי שהוקם באותה עת היה בית הרכבת. אנחנו כולם, אני לא צריך להסביר, נכון? כולם יודעים מה זה בית רכבת. אוקיי. זה מבנה של קוטג'ים טוריים, או בתי מגורים מאורחים, בני מספר קומות שהם נבנו מחומרים זולים, גג רביץ, גימור פשוט, ונועדו לספק דירות קטנות במחיר הכי זול שאפשר. הראשית של בית הרכבת באירופה של המהפכה התעשייתית, בה נבנו קוטג'ים צפופים, קוטג'ים טוריים צפופים ומדקים, ועליית הרעיון לארץ התרחשה במעונות שיקון עובדים ההסתדרותיים, שנבנו החל בשנות ה-30 בתל אביב וחיפה. שם זה היה הצלחה, כי לבנות בתל אביב, אפילו תבנה אוהל זה יצליח. המבנים שם, באמת, זה הצליח מאוד. המבנים נבנו סביב חצר מרכזית משותפת, החילו חדר כביסה משותף, מועדון על הגג, צרכניה בקומת הקרקע וגן ילדים. חדרי השינה השקיפו לחצר משותפת. מי שגדל בבית רכבת, זה נשמע לא מוכר? לא השתנה. המבנים השיתופיים האלה מצריכו חוזי חכירה מיוחדים. ובאמת ב-1953 הכנסת חוקקה את חוק בתים משותפים כדי להסדיר את עניין הבית המשותף. רוב מבני הרכבת נבנו על עמודים, לפי תיאוריה שרווחה אז בקרב המתכננים, תיאוריית הקרקע ההמשכית. הם גרסו שהמבנים צריכים להיות מוגבעים כדי לאפשר חופש תנועה בתוך השכונה. המבנים האלה מאוד ארוכים, להקיף אותם ממש הפריע. וחוץ מזה, אז לא היו מסכים. אז אנשים היו צריכים להיפגש ולדבר איפשהו. אז...
כל מי שגדל פה לפני המסכים בשנות ה-80 זוכר שהיו נפגשים למטה, נכון? בחצר של הבניין. אז זה שזה היה לעמודים זה רק כזה, אפשר לשים כיסאות נוח בחוץ ולדבר עד אמצע הלילה. בשנות ה-60 התוכנית של שרון כבר מגיעה לפול הקפסיטי שלה, לקיבולת מלאה. אוכלוסיית באר שבע מונה 60,000 איש וצריך ליצור תוכנית חדשה. פה שינו גישה, החליטו לתכנן עיר אמיתית עם שכונות צפופות, שדרות רחבות ואזורי תעשייה, ותוכננה עיר ליישוב רציף של 250,000 איש. מילאו את כל השטחים הריקים בין הבניינים, עדיין אנחנו יכולים לראות וילות בשכונה א' ולידם בתי מגורים גבוהים. פשוט צופפו, ובשטחים שרצו לעשות בין השכונות, בנו גורדי שחקים. לכל אורך סדרות רגר, מי שהגיע מסדרות רגר, יש גורדי שחקים, הם נבנו ב-20 שנה האחרונות, זה השטחים הפתוחים שאריה שרון השאיר בין השכונות. פשוט מילאו אותם עד הסוף. בשנות ה-90 העיר רואה מהפך, העלייה המונית מרוסיה מביאה המוני עולים, כמו קודם פושטי יד, אבל מסתבר שהיו להם אוצרות עצומים, הם הגיעו עם השכלה, והעולים האלה השתלבו מהר, והשכונות שלהם, החדשות של באר שבע, הן פורחות ומטופחות, וזה שונה לחלוטין מהשכונות של שנות ה-50. המדינה במקביל מתפתחת ומתעשרת ויש לה כסף, והתהליך הזה לא פוסח על באר שבע, והשכונות החדשות כבר מקבלות שמות אמיתיים, רמות, נווה זאב, נחל השן ועוד, והן פורחות והן יפהפיות, והן מתכתבות לדעתי עם עיר גנים המקורית של אריה שרון. אנחנו נלך לבית כנסת הפירמידה. נחל השן אמרת? נחל השן, יש פה שכונה שקוראים לה נחל השן, היא פשוט נבנתה ל... מאיפה השם? מהנחל שנמצא עליה. יש פה כל מיני נחלים קטנים שמתנגזים לנחל באר שבע. נחל סוללים, נחל השן, נחל... לא. שכונה יפהפייה, אין השן. השכונה הזאת היא טיפה דרומית. הייתה תקופה שהייתה מקבל... השם המוזר, זה הכל. נחל השן. יש פה עוד... השמות הם כבר שמות אינטליגנטים. לא, הכל בסדר, תרגישי בנוח. דרך אגב, אם מישהו רוצה להוסיף חוויות ילדות בבאר שבע, תרגישו חופשי. אנחנו נלך לבית כנסת הפירמידה, הוא נמצא ברחוב מונטיפיורי, קבעתי עם גבאי בית כנסת ב-10:30, נראה לי שנגיע קצת לפני, אז אם נגיע לפני נשב שם באיזה מקום ו-10 דקות לאכול ארוחת בוקר, סליחה שאני מריץ אתכם. אז תשימו לב בדרך, אנחנו נקיף, בוא נראה את ה... רק שנדע איפה אנחנו הולכים. כן, זה התוכנית של שרון, אנחנו פה נמצאים בעיר העתיקה. אנחנו נלך לאורך השוליים של שכונה א', ובסדרה המרכזית שעוברת בין המרכז העירוני שתכנן אריה שרון לבין שכונה א', אנחנו נלך פה בשוליים וניכנס לבית כנסת שהוא נמצא בשכונה א'. אפשר לראות פה את המרכז העירוני שיחסית הוא לא תפס כל כך כמו שרצו, רוב המסחר היה פה, ובשנות ה-90 הקימו את הקניון, קניון הנגב, ואחר כך היה מרכז ביג בשנות ה-2000, ואת הקניון הענק פה גרנד קניון, ויש פה הרבה מרכזים מסחרים, אין פה איזה מרכז ממש גדול, אבל המרכז העירוני שאותו תכנן שרון לא תפס. מה שכן יש פה זה הרבה בנייני ממשל, יש פה קצת מסחר, יש פה מרכז תחבורה, נמצאת פה רכבת, נמצא פה התחנה המרכזית, אבל זה קיים, יש שם את בתי המשפט, אז רק שנדע לאורך איפה אנחנו הולכים. ננסה החלפות, מאוד כתבתי. אפשר לשים לב למבנה הרכבת, חלק מהם מתקופת הציפוף, חלק מהם הקוטג'ים היפים שאתם רואים בין בתי הרכבת, זה הקוטג'ים המקוריים של הרי שרון, שהם נבנו בצורה מחפירה, הם נבנו בתוך יום אחד ביציקת בטון, ומי שיודע, יציקת בטון צריכה קצת זמן להתקרר, והבתים התפוררו. הנה, אז אתה אדריכל? לא, אבל בטון צריך... בנו אותם ביום אחד, הגיעו עולים, בטון צריך להתייבש... יצקו, אמרו להם, כנסו, תסתדרו, על הבבי. אז לא נשאר כלום, אבל קראו לזה בתי תותח, כי מכונות היציקה דמו לתותח, אז אנשים ראו את זה, אמרו, זה בתי התותח. כן, יש... לא התפסתי את התמונה, אבל יש תמונה של התותחים האלה. אז אנחנו נראה וילות ליד בתים גבוהים יחסית, ליד בתי רכבת, זה בגלל תוכנית הציפוף שבאה אחר כך. וכדאי להסתכל גם במרחב הציבורי סביב הבתים. המרחב הציבורי, אנחנו נדבר עליו אחר כך, הוא מאוד חשוב, כי זה מרחב ציבורי ששייך, הוא משותף לבעלי הבית, לבתי הרכבת, או מרחב ציבורי פרטי. אז יש מי שאכפת לו,
ואז אנחנו רואים מרחב יפהפה, ויש כאלה שלא אכפת להם, ואנחנו רואים מרחב מוזנח. ועוד אלמנט מאוד חשוב, העיר די מתקשה לטפח את המרחב הציבורי שלה, ואנחנו נראה שרוב הירוק של העיר זה דווקא מעבר לגדר, במבנים הפרטיים, שזה אנשים פרטיים תרחו ושתלו את העצים האלה. אנחנו הולכים, כולם פה, לא איבדתי אנשים, נכון? אנחנו הולכים הם יגיעו, אוקיי, אז... אני אכתוב שאתם הולכים אליך. אנחנו הולכים לרחוב מונטיפיורי לבית כנסת הפירמידה. אם נגיע מוקדם, אז נעצור לארוחת בוקר במזרקת החוף. אני חושב שיהיה בסדר. אני אלך לאט. בסדר? אני אלך לאט. תסתכלו... יש פה מרחק גדול. בעיקרון, אריה שרון, שהוא תכנן את העיר, כמונו, הוא זלזל בעותמנים. אנחנו גם מכירים את כל הסיפורים של העותמנים, והוא אפילו הכיר אותם. אז הזלזול היה מוחלט, ולכן אף אחד לא חשב בכלל שמישהו ירצה לגור שם. השכונות נבנו רחוק מהעיר העתיקה, ובסוף זה היה בעיה, כי המסחר היה שם, אז כל מי שרצה מסחר היה צריך ללכת עד לשם. עוד דבר שכדאי להגיד, הסדרות הרחבות האלה נקראות על שם ראש העיר הראשון של באר שבע, דוד טוביהו. אלה הסדרות טוביהו. זה השכונה הראשונה? א', כן, א', שהשכונה הראשונה, היה לנו תמונת לוויין פיפייה שלה. שהיא נבנתה ב-48? שנות ה-50. ממש, איך שהוקמה המדינה, באר שבע בכלל, סליחה, אני אדבר לכיוון הזה, באר שבע עד הסכמי שביתת הנשק ב-49 בכלל לא ידעו אם היא תהיה חלק מהמדינה. באר שבע הייתה חלק מהמדינה הערבית לפי הקשקושים של האום. ורק לאחר הסכמי שביתת הנשק, שהיה ברור שבאר שבע הולכת להיות חלק ממדינת ישראל, אז התחילו בתכנון מהיר, וב-1950 כבר הייתה עירייה והתחילו לבנות את השכונות. ויוצאי צהל שהשתחררו, פשוט לקחו להם בתים בעיר העתיקה, וככה העיר יושבה. לא, לא, היוצאי צהרה כבר יישבו פה את הבתים, בלי לשאול אף אחד, והם גם הרחיבו את העיר בעצמם, לא אכפת להם. היה צריך לגור. טוב, אני מניח שאפשר להמשיך. אז אנחנו נלך ימינה לטוביהו, ואז נפנה שמאלה לרגר, ונלך עד מונטיפיורי, בסדר? כשראינו את השכונה התכנונית, בעצם השכונה הזאת אחרי עיבוי, יש פה וילות שבנו אותן על המגרשים הישנים שאנשים קיבלו עוד בשנות ה-50, ואנחנו יכולים לראות גם בניינים יותר צפופים שבנו אותם בשנות ה-60 בתקופת הציפוף. אנחנו נלך לאורך שכונה א', אפשר לראות אותם זה לצד זה, את הבניינים הכביכול פרטיים שאנשים קיבלו אז ממש בניינים... מה? רגע, תכף נעבור. שאנשים קיבלו מגרשים עם בתים סוכנותיים מתאים ליפול, ולעומתם את בתי הרכבת שנבנו יותר מאוחר, ומצד ימין, מפה צפונה לאורך קילומטר, זה המרכז העירוני שתכנן אריה שרון שדיברנו, ועם השנים המרכז התפתח, יש פה את קניון הנגב, מאחוריו יש את התחנה המרכזית ותחנת הרכבת, יש פה משרדי ממשלה, יש פה ביטוח לאומי, בתי המשפט, מסחר יותר מדי אין פה. יש פה קריאה ממשלתית בעיקר, יש פה פחות מסחר, אבל בסדר, משהו תכנן וזה מה שיצא. אז אנחנו נעבור ונלך ישר ברחוב מונטיפיורי. גדול בבצרה, ועם עלייתו לארץ הוא בנה פה מבנה קטן וצנוע של בית כנסת, ואחר כך נדבר איך קם המבנה היפה הזה. ודלי יגיד רק כמה מילים על הקהילה רקית ואני אמשיך. לא שומעים? אז אולי בלי זה שומעים יותר טוב ככה? אז יופי, אז יופי, אז לא צריך את זה. אז נדבר בלי אתה רוצה לנסות עם הרמקול, לדבר עם זה? שאתה רוצה, יש לי קול. אתם שומעים את מר דלי? שומעים. אז יותר טוב ככה. כן, שומעים. בינתיים שלום לכולם. זה בית כנסת של עולי בבל, של העיראקים, בבאר שבע. יש שניים, אחד פרטי של משפחה, ואחד כללי של הרשות. זה של הרשות. הבית כנסת... כשאבא שלי היה רב בבצרה, עלו לארץ והתיישבו בשלוש מעברות. שער עלייה לחיפה, מעברת בית ליד איפה שהיה בית סוהר לבית הרצה, נכון? ומעברה בבאר שבע פה, באוהלים, שריפים, פחונים. שמאחר ורוב העידה של הבבלים, לא כולם, חלק מהם,
הגיעו לבר שבע, וזה היה בדיוק חודשים של מועדים, פסח, ולא, תוך השנה כיפור סוכות. היו צופי בית כנסת. פנו לסוכנות, ולכו מהצבא שלושה ארבעה עולים המביאים, פתחו, הספסלים היו מקרשים של הבניין של הסוכנות, כאלה אביב, שמו בלוקים, מישהו הלתר טבע, נגמר הסיפור. התפללו שם שנה וחצי, אחר כך בנו בית כנסת נוסף קטן, איפה שהיום אגד. אחר כך בנו אחד פה, איפה שעכשיו השירותים, ארוך, צריף ארוך לעדה, כי רוב העדה התרכזה בשתי שכונות, בג' ובא'. גמרו לבנות, התחילה נאוי, ראש עיריית בר שבע, יזם את ההקמה של המבנה הזה. האדריכל זולתו, הדבנה בצורת מגן דוד. אני שישים לב זה מגן דוד. לא רק זה, גם הסופיות בנויות כחול לבן מגן דוד. למה מגן דוד? למה זה כזה? כי זה אוהל של אברהם אבינו. אוהל אברהם בנוי מצלעות, בזמן שיש לנו עומס של אנשים במיוחד בחגים, מפתחים כל החלונות האלה, ואז נכנסים יוצא מכל הפתחים, לא רק משני האלה. זה הסיפור של בית הכנסת. היום הקהילה, אתם פה בארץ, יש פה בשכונה א' לבד, פה כמה יש לנו? יש לנו 8, 10, 15 רחובות. יש 30 בתי כנסת. כל אחד שאימא שלו מתה, בוא לבית כנסת. כל... כן, ככה זה, אני רואה את זה. בבעיה, אז אין קהילה, ואין מניין, מניין זה מעל 10. פעם היה מאכלס, ובמקום, והיינו מביאים כיסאות בשביל למלא את החללים, כי היה מלא. היום אין כלום. יש רק תפילה של מנחה ערבית, קבוע, שמעורה, תמזי את מרותיהם לא במערתם ביחד, שאוהבים את הנוסח. ובשבתות גם כן תפילה מצומצמת, כי הילדים שגרו פה עברו לשכונות אחרות, או יצאו מבאר שבע, קשה להם להגיע. הבנים שלי גרים בשמיים, אחד ברמות, והשני באשכולות, והרעי ותני עומרים, אז אין, נשארה קהילה מצומצמת. בינתיים אנחנו מחזיקים בשיניים, כי אין הכנסה גם. יש כאלה בית הכנסת עשו מלדעת בית הכנסת אולם, אז הם מרוויחים. אולם לרחת עונות, להנחת פעילים, כי פה אנחנו לא מחפשים הרבה, וגם אין לנו קהילה כזאת ש... דרך אגב, לא רוצה לדבר על העיראקים, אני לא רוצה, אבל אני אגיד משהו. העיראקים, לדעתי, רק לדעתי, הם חפיפניקים בנושא הדתי. לא, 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 זה לא כאלה נאחזים בקרנות המזבח. יש חגים באים, אין חגים לא באים, יש בר מצווה באים. ולכן גם בגלל הממסד הדתי שהוא לוחץ, אז הם הצעירים בורחים מהנושא. לדעתי. זה דבר, זה ידוע, אי אפשר לכפות, דת לא כופין. דרכיה דרכי נועם וכל נתיבותיה שלום, שיבואו כולם, יתפללו. היה פעם אחד סיפור עם בחור שהכנתי אותו לבר מצווה. הגיע הזמן להתחתן. הוא אומר לי, אשי, אני רוצה חתונה פה. אמרתי לו, מה הבעיה? אמרתי לו, פה לא מתחתנים, זה ההוראה של המועצה הדתית. כדי שלא יסתכלו הבנים על הבנים, כל הסיפור הזה. למה כאילו הנשים הורגות את הגברים. זה מה שקורה. אמר, תעשה לי פרגוד. אמר, לא, לא לי. אצלנו אין פרגוד. אנחנו, אצל העיראקים אין פרגוד. יש מחיצה, כמו זאת, שם היושבים. הנשים בצד ההוא עם זכוכית, הם רואים את ספר התורה שמרימים אותו, ולא יושבים בזמן שמסך לשמיים באות, שיסתכל על הקירות. אז לנו אין דבר כזה, וזה לאישורו של הרב הראשי של ישראל, כי הנה הוא דיבר איתו. האם מותר לי לעשות דבר? אני אומר, מותר לך. חצי כזה, חצי כזה.
ככה זה בנוי. וברוך השם מסתדרים. זה, אתם רוצים עוד משהו? אני אגיד. אפשר אולי קצת חכם דלי על... עכשיו. אמרתי, אבא שלי, בעירק לא היה רב. היה מוסך חכם. חכם חסטל, חכם שומל, חכם אללה, חכם. היה אדם משכיל, מבחינה דתית, וטיפל בקהילה. אז אבי היה המשנה לרב הראשי של בצרה. הגיע לארץ, בנה בתי כנסת, היה מוהל, היה שוחט, היה דיין, היה מסיא, היה הולך לאלה שלא עלינו נפטרים. הכל בלי כסף. למה אני אומר את זה? כי הוא עבד. הוא עבד בעצמו עבד, לא ישב ותנדנד, סליחה מכבודכם, ותנדנד בכיסא ותשלם לו כסף. למה? הוא עבד כי חכמי המשנה, שאלה שמתנדדים, לומדים אותם, מה הם יודעים? גמרא. כל חכמי המשנה עבדו. אחד סנדלר, אחד מטפל בגנן, השני וזה. עבדו ולמדו ויצרו, אני יודע, מסכת יפה של תלמוד הבבלי וכל ההלכות. אבל עבדו. אז גם לאבא היה אותו דבר. הוא עשה הכל למען הקהילה. נתנו לו? לא כך, לא אמר מגיע לי. בסדר, אני אגיד לך סיפור קטן. שאחד מהמשפחה שלי התחתן, החתן שלי, יביאו רב מהמועצה, הוא מקבל מזכורת דרך אגב. גמר את החופה, הנכד שלי, החתן שלי נתן לו מעטפה. זה לא כולם עושים. האדון פותח את המעטפה, מה זה? הוא שמגיע לי? אמר לו, כן, כן, תביא את המעטפה, אני אוסיף לך. לקח את המעטפה, אמר לו, שב לך הביתה. חסר לי בחתונה גם כזה. מה זה דבר הזה? מה, אתה מקבל מזכורת, אבל לא חשוב. אסור לדבר על עם ישראל. כולו עם קדוש. עוד משהו? אני רוצה להודות לך שאפשרת לנו להיכנס ועל הדברים האלה. בבקשה. אפשר לדור משהו לתקופה. אנחנו... תודה. זה מושג ש... אין אפשר. אני פה הייתי פעיל יותר מהיום. בגלל המצב שלי, נפלתי, הייתי עושה סוכות מסוכות. אז מה בסוכות יש? בסוכות יש את אלה שקוראים אשפוזים, נכון? שבעה אשפוזים יש. אברהם, יצחק, יעקב, אני עליתי על הסוכה, לסדר את הסכך, ירדתי, אני לא הייתי בסדר, ירדתי עקום, נפלתי, שברתי את הירכיים, ארבעה חודשים ושלושה חודשים בלוינשטיין. היום אני משתדל כמה שפחות קודם כל לעלות, ואני דואג רק לנוי, דואג לניקיון, שיהיה נקי מסודר, וקשר עם עובדה חברת הניקיון. זה מה שאני יכול. ברוך השם, הכל טוב. זה מאיתנו. בעומק של 8-10 מטר בשביל לשים את הקורות בברזל כדי שיחזיק אותה בדיוק. כן. אוקיי. לא, לא, כן, כן. עוד משהו. פה יש לנו את הוידראג'ים, זה לא היה, אבל עשה אותו יושב ראש הבעת, שכתוב שיש לו הנצחה פה. זה בגדי כהונה, זה כל ההלכות, כל המזבח, כל כלי הקודש, מזבח הנחושת, המנורה, ציץ נזר הקודש של הכהן. כאן שבטי ישראל, בצד הזה, כאן יש לנו את החגים והמועדים, ויש שם עוד. זה בטרס שאנחנו עשינו. כן, הבאנו כן. אדריכל מתל אביב, כן. כדי שלא ישנה את הצורה ויחער. נשארו לנו עוד שניים שעוד לא עשינו, ואני מקווה שיבוא להתפלל ושיהיה לנו מניין. בעזרת השם, בעזרת השם, תעלו ותצליחו. תודה. כן, כן, משה, תגיד מה שאתה רוצה. שאלה. אני נשוי, אשתי כורדית עיראקית. איך? אשתי כורדית עיראקית. הם מדברים ארמית.
אתם גם דיברתם ערבית? לא, אני לא זוכר, אני באתי פה בגיל 8. אבל ההורים לא דיברו ערבית? לא, לא, לא דיברו ערבית. אבל אבא שלי כתב רש"י. אבי, הייתי כתוב, איך אני יודע שהוא כתב רש"י? כי יש סידור תפילה, היה כותב בצד, עמוד האחרון האחרון, ברש"י, מי נפתח על לא עלינו, מתי יום הולדת של זה, איך קוראים לו בנים, כדי לזכור. לא, אני לא... לא דיברו ערמית. לא דיברו ערמית. אולי בתקופה לא שלי. אני לא זוכר. אתה יכול לספר על המנהגים של הקהילה העיראקית, מאפיינים שמנהגים עיראקית והקהילה העיראקית? מה הוא שואל? המנהגים המיוחדים לקהילת עיראק. המנהגים, יש כל עדה, יש לה כמעט, כל עדה יש אותו סידור. אותו סידור זה הכוונה העמידה, שעומצים עמידה, הפרקים הראשונים, הברכות הראשונות של שחרית, בסוף יש את קטעי התורה שקוראים אותם ביום שני וחמישי, חנוכה, פסח, שבועות, הלל וכל. מה ההבדל ביניהם? לדעתי, עדה אחת מוסיפים, עוד פרק ועוד פרק, כל המוסיף זה גורע. ויש כאלה שמקוצר, אצלנו זה מקוצר. אנחנו יודעים. ומהניסיון, העיראקים רוצים לאכול לפה ביום שבת, ביצה עם חצי בזמן. עם פטרוזיליה ועם כוסברה, זה לפה, עם בצל. אלה הם סבלנות להיות פה ולהתחיל לנאום ולדבר. יש עדות ששליח הציבור עומד אחרי התפילה ונואם להם על פרשת השבוע. אז לנו אלה הם סבלנות, אתה תראה אותם, אנשים הולכים. אז אח שלי הוא השליח ציבור והוא למד איך לתת את הדרשה הכי הכי קצר, כי לאנשים אין סבלנות. אני מדבר על העדה שלנו. ולכן יש כאלה באים אלינו דווקא להתפלל. אומרים, אתם תייחסים, אתם יש 18. כי למה? נכון שצריך להתפלל בתחנון ולאט וכל מילה בסדר, אבל לא להגזים. לא, ככה אצלנו. לא, אני לא רוצה דבר על העיראקים, אלא שיש עיראקים שהפכו להיות אשכנזים או חבדניקים, ואז הם הולכים לצד היותר מקפיד. אנחנו מקפידים, לא מי יודע מה, אנחנו מקפידים. זהו, ולדעתי, לי, דעתי זה טוב לי פה, אני בא, גומר, עולה. ולא יושב לשמוע כל מיני דברים שאני יכול לקרוא אותם בעצמי. כן, מה עוד, חבר'ה? טוב, תודה רבה לאשר דלי. ותודה על הביקור במקום המדהים הזה. אני חייב להגיד שזה אחד הבניינים הכי מדהימים שיש בארץ, באמת. וזכינו להיכנס בפנים ו... אני אדבר. אני אדבר כמה מילים, בסדר? העם לפעמים לא תופס את כוונתו של האדריכל. לפעמים אנשים לא תופסים את כוונתו של האדריכל. מי שהיה בחיפה מכיר את בניין המפרס? אף אחד לא מכיר, אבל את הטיל מי מכיר? כולם. לא, נו. בניין הטיל זה בניין הממשלה מול הנמל בחיפה. הבניין, האדריכל ייצב אותו כמפרס. ואם תסתכלו במה, זה ממש מפרס שמתמלא ברוח שנושבת מהים. ותשאל מישהו בחיפה, זה בניין המפרס, אף אחד לא יודע. בעניין הטיל כולם יודעים. גם פה, אנשים ראו את הצללית, וזה מה שנתפס, הפירמידה. קוראים לה בכנסת הפירמידה. אבל... זה בכלל לא רואה. לא, לא, רגע. העליתי לוויין. ואני יודע שלא רואים. כן, בבקשה. תאמינו לי, רואים שזה מגן דוד, ענק, תלת ממדי. ומי שלא רואה את המגן דוד, שיסתכל פה למעלה. זה מגן דוד שאפשר להעיר אותו בחגים והוא מואר. כמובן, סליחה, אני מתנצל. ומי שלא רואה שזה מגן דוד, יכול לראות פה את הבניין. מבפנים, זה מגן דוד. והויטראז'ים מתכתבים עם הבניין. אז רק אני אגיד את כל מה ש...
יש לי מהצד השני עוד משהו. תעבירו ותחזירו לי. אני צריך את הצד השני גם כן. תעבירו ביניכם. אז אוקיי. אז כמה מילים. אני אדבר, תסתכלו בזה. למה אנחנו צריכים בכלל בית? אז בית אנחנו צריכים כמחסה מתני הטבע, לביטחון, לאחסון של הרכוש, ולעיתים לאמירה מסוימת. יש כאלה שבונים בתים כדי להגיד, יש לי כסף. זה דוגמה. ועוד דבר זה פרטיות. אנחנו צריכים פרטיות של המשפחה הגרעינית, אבל גם הפרדה בפני אנשים שאנחנו פחות רוצים לראות אותם. והבית מאפשר לנו להכניס את הקהילה שלנו הביתה, ואנשים שאנחנו לא רוצים לראות אותם, להשאיר בחוץ. זה לא מספיק. אנחנו רוצים בעיתים מסוימים להתחבר עם כל אנשי הקהילה שלנו. ומבנה הציבור החשוב מכולם שיש לנו, יותר מהכנסת, יותר מבית המשפט, זה בית הכנסת. זה הלב של הקהילה. זה הלב שלנו. עכשיו, למרות שהקהילות בבאר שבע הגיעו רובם חסרות כל, כל קהילה הקימה בית כנסת, וכמו שאמר מר דלי, יש פה יותר בתי כנסת מאנשים. כל מי ש... באמת, הרחוב הזה זה רחוב בתי הכנסת. כן, ויש עוד, יש מלא, יש המון, יש פה בית כנסת של לוב, עיראק אמרנו, הכל, כל עדה שתרצו וגם עדה שאתם לא מכירים, הכל יש פה. אז מה זה מבנה בית כנסת? על איזה דרישות בסיסיות הוא עונה? הוא גדול יחסית למבנה המגורים, כי צריך להתכנס שם עם כל הקהילה. הוא מפואר יחסית, כי הוא מפאר את הקהילה ואת האמונה. יש בו סממנים דתיים נפוצים, איתורים יהודיים, עזרת נשים שאנחנו מכירים. ולעיתים קרובות יש בו אמירה של הקהילה. תכף נראה איזה אמירה יש פה. האדריכל והקהילה רצתה להגיד לנו משהו. בתחילת המאה ה-20 התגבשה האדריכלות המודרנית. האדריכלות המודרנית השתמשה אחרי אלפי שנים שבנו באבן, בבטון מזוין ופלדה, כדי לבנות מבנים שלא התאפשרו קודם לכן. באופן מפתיע, בני אדם הם מאוד מוזרים, אולי בהשפעת הסוציאליזם. למרות שנפתחו אפשרויות רבות בפני האדריכלים, הם התכנסו לפי הסיסמה, less is more, פחות זה יותר. האדריכלות המודרנית מתחילת המאה עד בערך שנות ה-50 בנתה מבנים פשטניים ופונקציונליים. אחד מהזרמים זה מבנה הבאוהאוס, האדריכלות הבינלאומית. בנו בניינים פונקציונליים זולים. כמו שאמרנו, בני אדם הם מאוד מוזרים, אי אפשר להבין אותם. בשנות ה-50 התפתח זרם אדריכלי, שיחד עם הפשטות הוא דגל גם בהצגת האמת הפנימית של המבנים. והוא בנה מבנה בטון חשוף. ומי שלא שם לב, הבטון פה לא צבוע, לא מחופה, גם הבטון מבחוץ. יש עליו חיפוי שהוא הוסף לאחר מכן כדי למנוע את הסדקות הבטון. נכון, היה פה יובש שפגע בבטון והוסיפו אותו, אבל עדיין זה אותו סגנון שזה נבנה. בצרפתית, בטון חשוף זה ברוט, סליחה, ברוט זה חשוף, ולכן הסגנון קיבל את השם ברוטליזם. זה לא האיש ברוטוס, זה הסגנון מהמילה הצרפתית ברוט. קבלנים פרטיים ראו גם את האמת הפנימית שלהם, שאי אפשר לשווק את הדברים האלה, אז הם לא בנו כאלה בדרך כלל, ובדרך כלל המבנים האלה נבנו במסגרת ממשלתית. במסגרת הזאת פקידים יותר נוטים לאמץ תיאוריות חדשניות על חשבון הציבור, מה אכפת להם. בבאר שבע הייתה פה המון המון בנייה ממשלתית, כי זה עיר מתוכננת ועיר של קליטת עלייה, ויש פה מספר עצום של מבנים ברוטליסטיים, יש אפילו סיורים בבאר שבע בעקבות הברוטליזם. יש כמה שיצאו לחנות את העיר בירת הברוטליזם. הסגנון הזה, אם לומר את האמת הפנימית שלי, הוא מכוער. אבל, רגע. ולכן, צריך להעריך את הגאוניות של האדריכל פה, נחום זולוטוב, שהצליח לצאת מהסגנון הזה, הקשה, ולתכנן את המבנה המדהים הזה. זה, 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 זה פשוט גאוניות, באמת. לצאת מברוטליזם ולהקים את המבנה הזה. מבנה הפירמידה הוא קודם היה פה מבנה יותר צנוע, כמו שאמר מר דלי, הקים אותו חכם דלי. המבנה הזה הוא יוזמה של ראש העיר של באר שבע, אליהו נבי. הוא יהודי ממוצא עיראקי. בשנות ה-70 הוא גייס את איש העסקים הלונדוני, דוד חלסצ'י, להקמת מבנה בית הכנסת. דוד חלסצ'י תרם ברוחב לב. אבן הפינה הונחה ב-75, והבית כנסת נחנך ב-1980. כמו שאמרנו, לעתים קרובות אנחנו רואים כי כוונת האדריכל התפרשה אחרת על ידי הציבור הרחב, כמו בניין הטיל בחיפה, שהוא בעצם בניין המפרס. וגם הבניין הזה נראה, אם מסתכלים על הצללית שלו, נראה כמו פירמידה, וזה השם שתפס. אם תחפשו בניין בית הכנסת, אף אחד לא יודע בבאר שבע, הפירמידה, יודעים. אז הבניין הזה הוא בגובה 18 מטר, הוא מוצב בצורת מגן דוד,
הראש שלו בצורת מגן דוד, ואפשר להעיר אותו בחגים, אפשר להעיר אותו גם לא בחגים, אבל הוא ניצב על שישה עוגנים. יש פה עוגני ברזל חזקים מאוד, הבניין הזה מאוד מאוד יציב, ואפשר לפתוח פה, כמו שאשר אמר, את הויטראז'ים. החלונות המבנה, הויטראז'ים פה מתכתבים עם מוטיב המגן דוד, ויש פה אמירה. מה האמירה פה? האמירה פה זה הקהילה הכי ותיקה של גלות ישראל. זו קהילה שהייתה רציפה מבית ראשון. והקהילה הזאת, לדעתי, להבנתי, היא אומרת, אנחנו פה, אנחנו ציונים. זה מגן דוד, זה מייצג את השיבה שלנו לארץ, את אהבת הארץ, את אהבת המולדת, ובאנו ואנחנו נשארים. אז זה דעתי על ה... תתקן אותי. ככה אני רואה את האמירה של הקהילה ושל האדריכל. כן, כן, בהחלט, בהחלט. יש... הרבה פעמים אנחנו רואים הרבה מוטיבים שמתכנסים. כן, אבל באומנות, מלי, באומנות כל אחד יכול לראות משהו אחר, ובאומנות טובה כל אחד צריך לראות משהו אחר. אבל זה מה שאני רואה. וכל אחד יכול לראות דבר אחר. הבניין הזה הוא בהחלט יפהפה ומדהים, ונסתכל עליו עוד קצת מבחוץ. לפני שנלך ונמשיך הלאה, לחוף של באר שבע, יש פה שירותים. אז מי שצריך ילך, גם אני צריך. זה בסדר, כמה דקות הפסקת שירותים? כן, אני יכול להגיד עוד משהו? בטח, בוודאי. חבר'ה, תסתכלו על מה שכתוב, זה הפרוכת הגדולה למעלה, זה משהו שלא מחוץ לארץ. אוי. וכתוב על פסוק מתהילים. ובצד השמאלי יש עיתור, מה טוב באוהליך יעקב, משכנותיך ישראל, ומהצד השני תנו עוז. תנו עוד אלוהים ותנו חבוד לתורה. היכל כל ספרי הקודש, יש לנו איזה 15-18 ספרים, נמצאים מאחור בתוך כספת, כי במדינה שלנו גם כשאתה הזה גונבים, לא שמעתי בחיים שלי יהודי גונב ספר תורה בשביל למכור אותו. אז יש לנו כספת כמו בבן סגור ונעול, ביום התפילה מוצאים אותו ושמים אותו בכלל החודש פה עם הפרוכת הברודה ומוליכים אותו ומחזירים אותו. זה מה שקורה. עוד עיתור, שימו לב לעיתור, אלה בצדדים שנכנסים לאחד החודש, זה כל הסימנים של סוכות, רימון, תאנה, גפן וכך הלאה. זה העיתור. ואני מודה לך. אני מודה לך. אני מאוד מבקש ממך דבר. כן, דבר. אתה בא אליי למחסן, לבית כנסת הקטן. דרך אגב, יש לנו בית כנסת קטן. איפה שהשירותים מתפללים שם מן הערבית. כן. כדי לא להעמיס פה על ההוצאות. כן, כן. אני רוצה לתת לך קבלה. בוודאי, בוודאי. אני לא רוצה בלגן. לא, בסדר גמור. אין בעיה, אין בעיה. זה בסדר גמור, אני בא איתך. בינתיים, מי שצריך, יש פה שירותים בחצר. אתה צודק, אתה צודק, אני בא איתך. לא, אתה צודק, אתה צודק, אתה צודק, אני בא איתך. לדרך אגב, אני היה ועד קיים. כן. היה נותן לאנשים הפעילים שי. כן. לפסח, לסוכות, 300 שקל. כן. ראיתי שאין הכנסה. כן. אני ואח שלי אמרנו, אנחנו לא לוקחים אגורה. לא לוקחים אגורה, כי אין הכנסה, וזה לא, זה לא. אני חייב להגיד לכם, יישר כוח שאתם מחזיקים את המקום הזה. אני יודע, זה קשה, זה קשה, אני יודע, זה קשה. יש הרבה בתי כנסת בארץ שהם בקושי מחזיקים בשיניים. אני יודע, אני יודע. אני אקח לך את הקבלה ואולך לשירותים בינתיים, זאת אומרת להדריך אותם. בסדר, בסדר. בתי כנסת נוספים פה בסביבה. מבחוץ רואים את הפירמידה.
פירמידה מבחוץ. בחוף, לא רואים כל כך טוב את הבניינים האלה, אז הבניין הברוטליסטי, הבטון החשוף פה מצד ימין, זה בניין עיריית באר שבע. הבניין שם, תסתכלו, שהוא שטוח עם קווים אנכיים, קווי בטון אנכיים, ומגדל לידו, וזה הבניין דן דבנין עם השפיצים. הוא בדרך לסורוקה. באמצע החוף. זה בניין יב לבנין עם החלונות הזוויתיים. שמכניסים אור מלמעלה, נדבר על שניהם, אבל נשב באיזה מקום שאפשר יהיה לאכול ולדבר ברגוע, מקום עם מים. העליתי לוויין, אני יודע שלא רואים כלום, אני תכף אעביר ביניכם, ואפשר לראות שזה ממש רצועת חוף, רואים את את ההתעכלות של החוף, מי שתכנן את זה ממש תכנן את זה בצורה כזאת שזה מתפתל, זה מדמה רצועת חוף חולית עם נוגעת במים, יש פה רצועה ירוקה מסביב, ופה זה ממש המרכז המנהלי של העיר, פה זה החוף של באר שבע, שם התיאטרון, קצת קשה לראות אותו, תיאטרון יפהפה, נדבר גם עליו. ראינו מקודם את העירייה, הבניין הברוטליסטי עם העמוד, וזה בית יד לבנים. לפני זה יש לי איזה חוב, מי שהיא ביקשה, היא רצתה לדבר על הקליטת העלייה פה? אז את רוצה בתחנה הבאה? בסדר. אני מתנצל על הרעש, אבל זה מקום כל כך יפה. אז ראינו מקודם את בניין עיריית באר שבע, שזה בניין ברוטליסטי. הוא בעצם בנוי בטון, הבטון חשוף. והבניין הזה הוא מופיע על סמל העיר. רואים פה. רואים אותו, כן, רואים את הקצה שלו. נספר איך בנו אותו. קומת המסד מלמטה, שלא רואים אותה, היא מצופה באבן מדברית חומה. היא נסוגה מעט מחזית הווילון. יש פה חזית וילון של בטון, וקומת המסד נסוגה מעט. לא רואים את זה מפה, אבל לא רציתי לבזבז עוד שעה ללכת ולחזור. וזה יוצר שם צל. אז זה טריק יפה. החזית של הבניין מזכירה לאנשים שונים דברים שונים. יש כאלה שרואים פה את סוכי המדבר. סוכי המדבר פה בחזית העולה. תסתכלו בתמונה שנתתי, מתמונת הלוויין רואים שהחזית היא חזית קשה, אבל הפנים הוא פנים רך. יש בפנים חצרות, שהחצרות הן מאפשרות פינת נופש ירוקה, והחצרות הן לא עשויות מבטון, הן ברוטליסטיות, אבל מאבן אדומה, אבן חול אדומה. הרבה יותר רכה. והחלונות פה הם נמצאים ממש בין הווילונות, חלונות ארוכים וצרים, מסתרים בין הווילונות, ומכניסים אור רך לתוך המבנה. יש גם חלונות ממש בין קומת המסד ו... סליחה, זה הבטון.
הפנים הוא רך יחסית לחזית הקשוחה, וכמו רומז לעובדים שפוקדים את המקום, שיש פה הגנה מול העולם החיצוני הקשה, המדברי, ובפנים יש לנו הגנה ורוח במקום שנוח לעבוד בו. לאומנות טובה יש הרבה פירושים, כל אחד רואה משהו אחר. יש רואים בבניין הזה והצורתו המלבנית התכתבות עם אוהל מועד המדברי. יש שרואים בו השתקפות של מצוקי המדבר. יש כאלה שרואים את אשל אברהם במגדל. מה שאני רואה, ואני צודק כי אני המדריך, בחזית הבניין, המגדל, ובעצם גם הצורה הצללית של המבנה, מתכתבת עם המסגד. אם אנחנו מסתכלים על הצללית של המבנה, היא בעצם המסגד עם צריך המואזין שלו. והחזית של הבניין היא אומרת כולה חדשנות. יש פה בעצם מבנה מאוד חדשני, הוא מבנה לא רבוע, הוא מבנה מאוד, מאוד לא אורתודוקסי, והוא מתכתב עם המסגד. הבניין הזה לדעתי אומר למסגד, אני יותר חדש, אני מחליף אותך, אני בעצם שולט על העיר. אני הכי גבוה, אני מרכז העיר, אני מרכז השלטון החדש, החדשני, ואתה שייך למאה ה-18. בניין יפה נוסף שיש פה הוא בית יד לבנים. הבניין מולנו הלבן עם החלונות המקושטים. הבניין הזה תוכנן כבית כנסת מרכזי. אם אנחנו זוכרים, שכונה א', ב', ג', ופה באמצע המרכז העירוני. במרכז העירוני דוד טוביהו רצה לתכנת בית כנסת מרכזי לכל באר שבע. הבית כנסת הוא מועתק מעיר מולדתו של דוד טוביהו ממזרח אירופה. תוך כדי בניית הבניין התברר שאנשים לא רוצים בית כנסת מרכזי. כל עדה יש לה את הבית כנסת שלה, וראינו יש פה יותר בתי כנסת מבני אדם. חוץ מזה, המרכז העירוני מרוחק מהשכונות, והעבירו לטוביהו שאף אחד לא יתפלל פה. אין מה לעשות עם זה. הבניין הזה עמד 20 שנה פה בכניסה לעיר, פיל לבן, לא ידעו מה לעשות איתו. ובשנות ה-70, 70 נומי, אותה? שנות ה-70, 80, הסבו אותו לבית יד לבנים. הרחבה, יש פה רחבה גדולה שעשו ממנה חנייה, אבל כאשר אין חניות היא מתאימה לתקסים. הרחבה נמצאת בין הבניין לעירייה, אז זה ממש נוח לבניין שכזה ש... לחבר'ה שלנו? אתם גם יכולים. מה? החלונות שפונים למעלה הם מכניסים אור רך לתוך המבנה, והמבנה הרבוע והמסיבי נועד לשלוט בשטח שהיה בזמנו פתוח. הקירות אטומים ומשופעים כדי ליצור פרספקטיבה של בניין גבוה, בעיקר שעומדים מלמטה, ולהדגיש את קומת החלונות העליונה על קשתותיה הזוויתיות. כמו שאנחנו זוכרים, האדריכלות המודרנית טבעה את הסיסמה less is more, פחות זה יותר. זאת אומרת, האדריכלים קיבלו כלים מדהימים כמו בטון מזוין ולא השתמשו בהם, פשוט לא עשו איתם כלום. האדריכלות הפוסט-מודרנית שהתחילה בשנות ה-60 וה-70, בתקופה גם שבה שמש העמים שקע והסוציאליזם הפסיק לתת את הטון, היא טבעה את הסיסמה less is more, פחות זה משעמם. ופה האדריכלים באמת התחילו להשתמש בטכניקות בנייה מתקדמות, והם יצרו מבנים שמתעלמים כמעט לחלוטין ממגבלות פיזיקליות, ובכל העולם קמים מבנים מרהיבים ויוצאי דופן, וגם בבאר שבע. מבנה התיאטרון שאנחנו רואים אותו ונראה אותו בהמשך, מי שרוצה יכול לקום ולהסתכל, ומי שלא נראה אותו בהמשך, הוא מבנה חדש, הוא מבנה שהוקם לפני 15 שנה, הוא משלב אבן מדברית חומה עם פח, שזה נותן הקשר מודרני וקשר עם המדבר, האבן המדברית. יש פה חלונות רחבים, שמכניסים את הסביבה לתוך הבניין ויוצרים קשרים בין העולמות הפנימיים לחוץ הבניין. אבל מבחינתי יש פה אמירה שהיא יותר חשובה מהטכניקה. הבניין הזה הוא מעוצב בצורה שאומרת שהכל אפשרי. יש פה התרסה מול כוח המשיכה ומול הטכניקות הבנייה המסורתיות. מי שרוצה יכול פשוט לראות מפה עם החוף מסתיר. והבניין הזה הוא בניין שנועד לשכן בתוך האומנות. אז האומנות שמעצבת אותו בעצם אומרת שבאומנות כמו באומנות הכל אפשרי כמו בבנייה הזאת. יש לנו אמירה מאוד יפה למרכז התרבות של באר שבע. מזרקת החוף. זה לא מזרקה, זה באמת חוף. תבואו בקיץ, מלא ילדים, מלא.
וזה שאתם מריחים פה את הקלור, זה לא סתם. יש פה המון אדם פה. זה כמו בריכה אמיתית. אז פה רוחצים זעתותים וגם צעירים ברוחם בקיץ. המזרקה, כמו שראינו בשקף שהעברתי, היא מעוצבת בצורת חוף מתפתל. יש בה 141 מטזים ותאורת לד שבלילה עושה פה חגיגה של נופך הייטקי ועתידני. יש פה עיצוב שמייצג את האדריכלות החדשה שעיריית באר שבע רואה לעיר. זה אדריכלות של נווה מדבר. יש בעיר כרגע 13 מזרקות גדולות, יפות, מעוצבות, גם מתוחזקות, שהן מטריסות בפני המדבר ויוצרות פה נווה מדבר. יש פה פארקים שקושרים את העיר, פארקים חלקם ארוכים באורך 3 קילומטר, כמו פארק הסוללים. יש פה אחד הפארקים הגדולים במדינה, את פארק באר שבע, שיש שם אגם עצום של איזה עשרות דונמים ומזרקה ענקית. ואם נספיק בפארק הילדים, יש גם אגם. והחזון ברור של פרנסי העיר ליצור כאן נווה מדבר ועיר שהיא ממש נווה מדבר, ירוקה ומלאה מים, והאדריכלות פה היא אדריכלות מטריסה. היא מטריסה נגד המדבר, היא מתעלמת ממנו, הוא לא פה. האדריכלות פה אומרת, אנחנו נקבע מה שאנחנו רוצים, כי יש לנו את הכוח האדריכלי ואת הכוח העיצובי. עכשיו 11:20, 10 דקות לגמור את ארוחת בוקר זה בסדר? אז ב-11:30 נמשיך. מין אלמנט עתידני כזה שבנו שם, ואותו אדריכל, אחרי שהוא הטיל את הביצה הזאת, אז אחר כך בקע מתוכה ציפור מדהימה, ובואו נראה את הציפור הזאת. זה רעיון שהתבשל בראש 30 שנה, ובואו נראה. רגע, המכללה משנות ה-70? זה לא סמי שמון. זה אותה מכללה, זאת המכללה. סמי שמון זה על שם מי שנתן את התרומה. זה המכללה סמי שמון, זה המכללה הטכנולוגית. וזה סמי שמון מימין. אז יש פה... לא, לא, שמון, שמון, אני חושב שהוא גם עיראקי. שם. רגע, פה, מה זה האזור הזה? זה אותו... לא, לא, זה לא תיכונים, זה מכללה, מכללה, זה ממש... זה ממש... הקודם, הבניין... מה שראינו קודם, בניין מכללה טכנולוגית הוא בניין ישן, הוא משנות ה-70. ואותו אדריכל, בשיתוף של אדריכל אחר, תכנן את זה. אז אנחנו יכולים לראות פה התפתחות המחשבה, וגם התפתחות המשאבים והרעיונות, מהביצה הקטנה שהייתה שם לדבר המדהים הזה שיצא מהביצה. נכון, יש שם איזה משהו קטן כזה עתידני, והוא פרץ פה. אז מה אנחנו רואים פה? הבניין הזה, אני לא צריך להסביר אותו. האמירה שלו היא צועקת. מי שלא שומע אותה צריך פשוט לפקוח עיניים. האמירה שלו אומרת, כאן מעצבים את העתיד. כאן יצאו מהנדסי חלל, חומרים חדשים, וכאן יש אפילו מגמה לאדריכלות. בבירור, מי שמסתכל רואה פה חללית, נכון? זה חללית, לא צריך אפילו לדמיין, היא פה, היא נחתה פה. היא מחוברת למבנה שמתכתב עם עצי חלקיקים מודרניים, חומרי הבנייה מודרניים ולא שגרתיים, הם אלומיניום פלדה וזכוכית. הם תורמים לאופי החדשני של המבנה. אבן הפינה הונחה פה ב-98 והבניין נחנך ב-2001. מה? לפני זה המקום היה בריכה. רגע. המבנה הוצב על ידי... אפשר יופי, אז בואו נמשיך בפנים. הוא לא עונה לי בפרק. המבנה הוצב על ידי אדריכל גרשון שבח, שהוא תכנן את המבנה הקודם. את הנוכחי הוא תכנן יחד עם אדריכל חיים דותן, שהוא אדריכל מאוד בולט באדריכלות המודרנית. מי שמכיר את גשרי הזכוכית בדרום מזרח אסיה, זה רעיונות שלו. גשרי זכוכית שאתה הולך פשוט מעל קניון, זכוכית. כן, זה, אימא לזה. זה. הסינים שמפחדים ומסתכלים וצורכים ורובים. הוא המציא את זה. חיים דותן דוגל בעיצוב ששואב מהטבע סביבנו, קווים מעוגלים וטבעיים, ומבנים ייחודיים ששונים זה מזה ובעלי אופי משלהם, כמו צמחים שהם שונים זה מזה, כמו בני אדם שהם שונים זה מזה.
נראה כביכול שהמבנה נבנה ללא אילוצים, אבל למעשה המבנה נבנה על אתר שהיה בו לפני זה פארק ובריכה. הייתה פה בריכה של שכונה א', והיה פה פארק. העירייה דרשה שישאר פה מעבר חופשי ככל האפשר לכל חלקי הפארק, אז הבניין נבנה על עמודים, כמו בתי הרכבת שדיברנו עם, עם המעבר החופשי. העיצוב הזה תרם לכך שהמבנה מטיל, השימוש הנכון באילוץ הזה, הוא תרם לכך שהמבנה מטיל צל על האזור שלו, ובקיץ צל זה דבר מאוד מאוד חשוב פה. וחוץ מזה, האוויר החם שעולה מהקרקע, הוא עובר מסביב לבניין המעוגל ופחות מחמם אותו. ובואו נתקדם קצת, נראה את הקווי הסימטריה בתוך הבניין, כי זה חבל רק לעמוד פה. יש שם, מתחת לבניין, יש שם מקום יפהפה לשבת. יותר מזה, יותר יפה, מדהים. ראיתי רק את התוכניות, אני לא יודע אם זה יושם, זה מטורף, מדהים, באמת. כמו שאמרנו, זכוכית, אלומיניום. יש פה תעודה שדולקת בלילה. לא חושב שיש פה מרתף. זה עמוק? יש... לא, לא חושב, זה תאורה ללילה. להעיר את המבנה. כן, בואו תשבו קצת ונדבר עוד איזה כמה מילים. פשוט כל כך יפה פה, אז חבל לפספס. אני יודע שקר, אני יודע שקר. כן, כן. אני אלך לצ... אני אלך הצד הזה, שישמעו אותי כמה שיותר. אז, כן, אז בואו נחכה קצת. בדיוק עם הרוף שיהיה לנו פעם. לא, וקר לך... אתם זוכרים את החזון של טוביהו, של טוביהו ושל אריה שרון, שבאר שבע תהיה מרכז הנגב, עיר המחוז ועיר הבירה? אז בואו... נסתכל אם החזון הזה יתגשם אחרי שתי דורות. אותו חזון דרך אגב היה גם לבית שאן, לקירת גת ולקירת שמונה. שם זה לא הצליח. בוא נראה מה קרה פה. אוניברסיטת באר שבע, שנמצאת שם, היא הוקמה ב-1969. מאז באר שבע היא מרכז השכלה ארצי. בתשפ"א, גירדתי כמה נתונים מהאינטרנט, למדו בבן גוריון 18,000 סטודנטים מתוך 140,000 בכל האוניברסיטאות בארץ, שזה 12%. בנוסף, במכללה האקדמית סמי שמון לומדים 5,000 סטודנטים, במכללה הטכנולוגית פה ממול עוד 2,000, ובמכללת קיי להוראה 3,000 סטודנטים. סך הכל יש פה 28,000 סטודנטים מתוך 330,000 בכל המוסדות להשכלה גבוהה, שזה 3%. מה? אני עשיתי במחשבון יצא לשמונה. זה מעט? מה, זה העיר הקשיב? רגע, רגע, לא, זה לא מעט, זה לא מעט, רגע, רגע, רגע. לא, רגע, מלי, תני לי להשלים איזה רעיון, אחר כך נתווכח על האחוזים. בבית החולים סורוקה יש 1,173 מיטות אשפוז מתוך 16,000 בארץ, שזה 7%. עכשיו, כדי לייחס, בבאר שבע יש 200,000 תושבים, שזה 2% ממדינת ישראל. זאת אומרת, באר שבע היא באמת מרכז הנגב, היא באמת עיר חשובה מרכזית וחשובה בארץ, בהתאם לחזונם של, מתכנני העיר. זה בעצם פי 4 מכמות האוכלוסייה, הכמות של הסטודנטים והכמות של, מיטות החולים פה. כאן כדאי לציין שבעשורים האחרונים, בגלל שאני נמצא על הקו, אז באר שבע התחבורה פה השתפרה לאין ארוך, נסלל כביש 6, כביש 40 שופץ, רכבת מחברת את באר שבע לכל חלקי הארץ בנוחות, מהירות ובטיחות, ובעתיד הקרוב, ברגע שיחשמלו את הרכבת, היא תגיע גם מבאר שבע לירושלים. כמו שראינו את המזרקה בכניסה, אנחנו יכולים להיזכר במעצבי תוכנית עיר גנים, הם נראו קצת עזועים מדי, עזועים באותה תקופה, ובאמת בשנות ה-60 נטשו את הרעיונות שלהם, אבל עכשיו חוזרים לרעיונות שלהם, הם הקדימו את זמנם, והעירייה ממתגת את באר שבע כבירת ההזדמנויות, ותוכנית לבאר שבע היא ליצור פה נווה מדבר,
עיר שמשולבים בגנים רחבי ידיים, מזרקות והגנים, והגמים, ותוכנית שאנחנו רואים אותה קורה מתור וגידים, ממש לידינו. ואני רואה שכולם קפואים, אני עושה סיבוב מסביב לבניין היפה הזה, וניפגש שם, מי שרצה יעשה תמונות, ונמשיך. שישי כמעט, אנחנו נשמח לשמוע, תודה לאירנה. בוא, נבדוק אם זה עובד עכשיו? עדיין לא? למה לא? רגע, לא הדלקת. הדלקתם? עובד? קמים? עליתי ארצה ב-91, ונקודה ראשונה הייתה בערד, תוכנית להכשרה וקליטה של אקדמיים מכל העולם. זה עובד, זה עובד, אני לא רוצה... אז תורידי את הדבר הזה. לא אותו, ככה. כן, כן, כן. אז ב-1991 הגעתי ארצה, הגעתי קודם במעמד תיירת, כי בגלל כל מיני אילוצים אישיים, הגרוש והבן, והבן העברתי אותו לאוקראינה, והייתי חלוצה מהמשפחה שלנו. וקודם כל, כשסיימתי את החצי שנה בווג'ס, בארד, ווג'ס זה World Union Jewish Students Institute. זה ארגון קליטה. כן, סוג של. זה סוג של לוקסוס כזה. ואחרי זה הייתי כמה חודשים בקיבוץ חזורה, אולפן ג', פה זה היה אולפן א', ואז הגעתי ב-92, הגעתי לבאר שבע וזכיתי פה לעבודה הראשונה שלי בתור מהנדסת איכות הסביבה במשרד הבריאות. ולא היה לי איפה לגור, כי אני עדיין הייתי במעמד תיירת, לא קיבלתי סל קליטה. ואז מצאתי איזו סקנה בעומר. עומר זה עיר של וילות, 6 קילומטר מבאר שבע, משהו מפואר. אבל הסקנה התחילה להתעולל בי, ואז כעבור איזה חודשיים מצאתי את עצמי בשכונת קרוונים בנחל בקע, עוד נחל בבאר שבע, לא זוכרת שזרם שם איזה משהו, ולא הייתה פיסת דשא ולא עץ. 2,000 קרוונים, כל קרוון מחולק לשניים, זאת אומרת 22 מטר מרובע, להם יש מין שני חדרים, מטבח, שירותים, אמבטיה, הכל על שטח של 22 מטר מרובע. מגורון. והייתי מאוד מבסוטת אחרי וילה של אותה סקנה, שפתאום אף אחד לא מאיר אותי בלילה, לא מבלבל למוח, אבל זה היה קיץ, ואני עבדתי במשרד הבריאות. ונגיד הייתי מסיימת עבודה בשעה 4, לא יכולה להיכנס לקרוון, כי הכל חשוף וקיץ, ואפילו שאני מגיעה מעבודה, לוקחת איזה זרנוק של קבעים ועושה שטיפת הגג, ואחרי זה עוד איכשהו אפשר להיכנס, אחרת אתה נכנס ממש לתוך התנור. אז הייתי מבלה עד 10-11 בקניון, עד שזה התקרר קצת. וכעבור כמה חודשים הגיעה המשפחה שלי, קודם סבתא ואחר כך ההורים שלי והבן שלי, שאז הוא היה בן 8, וכולנו התכנסנו לאותו מגורון שזה 22 מטר מרובע. אז היינו ישנים על הרצפה ומסתובבים לפי השריקה, כאילו ממש כאילו כמו סרדינים. והבן שלי, כששאלו אותו בבית ספר האם הוא יודע איפה זה מדבר נגב, הוא אמר כן, כן, הוא הרים יד, אני יודע, זה איפה שהקרוונים. אז זהו, והיינו שם כמה חודשים עד שאני מצאתי דירה מתאימה, שכרתי דירה ועברנו. זה פחות או יותר, יש לי סיפור ארוך, אבל אני לא רוצה להגיד יותר מדי לשומעים.
זהו, תודה. תודה לאירינה שהיא חלקה את חוויות הקליטה שלה. אני חייב להגיד שאנשים שהגיעו ממדינות ברית המועצות, הם הגיעו עם השכלה מאוד גבוהה והם נקלטו מאוד מהר בארץ. השכונות שהם נקלטו בהם זה לא השכונות שאנחנו מכירים, היה להם את היכולת והם קנו בתים יפים, בתים שהם לא בבנייה ממשלתית, ובאמת השכונות החדשות נראות יפיפיות. מדינת ישראל גם עכשיו היא קולטת כמעט כל שנה עשרות אלפי עולים בלי שאנחנו נשים לב. מדינה מתורגלת, היא עשירה, ואנחנו עושים דברים יפים, דברים שאי אפשר לעשות בקום המדינה. אז היה עלייה המונית. גם היום העלייה היא המונית, המספרים הם לא השתנו. והבולדוזר משהו לגבי היום, מה שקורה באותו אזור של נחל בקע, הרי הרסו את הקרוון, הם מכרו אותם, העבירו, לא יודעת מה קרה, אבל התשתיות נשארו, וכשאתה נוסע זה מין מראה מהירח, כאילו פתאום מבצבצים מהקרקע כל מיני צינורות ואין נפש חיה, וחבל, כי היו את המערכות שנבנו, השקיעו כסף, היו יכולים אולי לבנות. יבנו, זה ייקח זמן. בונים פה כל הזמן, באר שבע היא ברצף בנייה מטורף. באר שבע, התוכנית שדיברנו של ה-250 כבר כמעט מתמלאת. יש תוכנית של 400 אלף כבר. טוב, בינתיים מקום עזוב וחזיר. קטנה בית, זה מגדילה כזאת קטנה, בוועדי קרע שם, מאושר, מצאתי בית במיליון שקל. אבל זה לא רק המחיר, מה שאני רוצה... לא, זה באמת מוזנח. לא, מה שרוצה להעביר בסיור הזה, זה לא רק המחירים. זה שהעיר נמצאת בתהליך של שינוי, זה לא באר שבע עם הגמלים שאוכלים את הסוסיתה. זה באר שבע יפה, אתם רואים, אין פה מדבר. משהו יפה, בחודש מאי אני מארח את שייטת שבע, שייטת הצועלות. התעקשו להתארח בבאר שבע, מצאתי להם מקום בבאר שבע. יפה, איפה? בקאנטרי של באר שבע. יפה, יש רכוח. כל האורך שלו. זוכר את הסיירה? את הסריה? הוא רחוב המסחר העיקרי, הוא רחוב 20 המטר, רחוב קקל. לאן פה? 20 המטר זה מסחר. שמאלה וימינה. רחוב שלו קוראים לו 20 המטר? כן, כי כל הרחובות 15 מטר, הוא 20 מטר כדי לאפשר שם... דרך אגב, עוד אחת מהמז... כן. אתה 20 מטר אורך, אז לא, זה הרוחב. רוחב. סליחה, אני לא הסברתי. לא, בסדר. עוד אחת מהמזרקות, מ-13 המזרקות שיש פה, פחות מרשימה, אבל מעוצבת. בצד השני של אנחנו נדבר על זה יותר. ופה הם ניסו בקטנה לפתור את בעיית מה שקוראים בית השיכון או בית הרכבת על ידי יצירת אזור משותף על הגג. וזה לא הצליח. מי רוצה בכלל לעלות לגג? זה גבוה, זה לסחוב את ה... מי רוצה לתלות כביסה על הגג? יש לך מסתור כביסה, למה לסחוב את זה? זה כבד. והדברים האלה הפכו לסתם לכל מיני מחסנים וסגרו אותם ושמו דברים. זה כל מיני ניסיונות מוזרים שהאדריכלים עשו פה כדי לנסות ולפתור את בעיית... זה נראה כשמשפצים. זה משהו אחר. אנחנו נדבר על הדברים האלה שם. יש שם עוד כמה כאלה. מה בכל השורה? אנחנו נדבר על זה. זה יפה יפה. זה בית השטיח. יש פה... מה זה פה באמצע? איפה? לא, זה פשוט בית עירות גדול. לא. נמוך. מחנה פליטים באמצע. כן, זה לא מחנה פליטים, זה בתי שטיח. אלה בתי שטיח. בואו נדבר על זה שם. שם רואים יותר טוב. שכונה היי. בואו נדבר על בתי השטיח שם. עצרת, זה... לא, עצרתי, יצאתי כדי שגם הם... לא, אבל עצרת זה... ככה היו חמישים של הגשת. הכל קודילי, לא יודע, אנחנו מלא אנשים, אני לא יודע מי תכנן את הגשר הזה, קרא כולם מהנדסים. אנחנו נדבר על שניהם. אז אנחנו ראינו את כל בתי הרכבת, נכון? אנחנו נמצאים בנקודת המוקד, המרכז של בתי הרכבת, לא בארץ, בגלקסיה. ולמה זה? יש פה איזה תצלום שהורדתי מהלוויין. הארוך הזה, מהלוויין שלי, הלוויין של עמיתים, הארוך הזה זה הבניין מאחורינו. בזמנו היה הבניין הכי ארוך בארץ, 250 מטר. קוראים לו בית רבע קילומטר, היום קוראים לו בית רמת. רמת, רמת, בסדר. השיא הזה נשבר? מה? השיא הזה? כן, מזמן, היום שקניונים יותר ארוכים מזה. כמה דירות יש ב-250 מטר? הרבה, אני לא זוכר, 200 ומשהו. עברנו גם, שאלו אותי, מה זה הבתים פה מסביב,
וקשה לראות את זה שלא מסתכלים מלמעלה, קוראים להם באדריכלות בתי השטיח, ובאר שבע קוראים להם המשעולים, תכף נראה למה, ורואים למה קוראים להם בתי השטיח, יש פה כמה כאלה. איפה אתה רואה אותם? הריבועים האלה, הריבועים האלה זה בתי השטיח. אז תכף נסביר מה אנחנו רואים, אבל הדברים האלה הם פרוסים, זה פשוט פרוס כמו שטיח. קוטג' מאחוריו יש גינה. זה לא בדיוק קוטג' מאחוריו גינה, אבל אתם יכולים להעביר ביניכם אם אתם רוצים. רגע. תעבירו ביניכם, רק תחזירו לי אחר כך, יש עוד שקופים, עוד שקפית אחת שצריך. טוב. אמרנו שבשנות ה-50 התחילו לבנות בתי רכבת, הגיעו מלא עולים והיה צריך להיחלס אותם. עד אמצע שנות ה-50 נבנו המוני בתי רכבת, לא רק בבאר שבע, בכל הארץ. והמרחב העירוני נהיה מכוער להפליא. אנשי משרד השיכון גם ראו את זה, יש להם עיניים בסך הכל. ולאחר ביקור של דוד טנר, ראש אגף השיכון הממשלתי בתערוכת אינטרבאו בגרמניה, בשנת 57, הם החליטו לאמץ מודל שהם ראו שם ולגייס צוות אדריכלים ישראלי לתכנון שכונה ישראלית לדוגמה. אז קודם כל, לפני שמתכננים שכונה ישראלית, צריך להבין מה הבעיות של מבנה הרכבת. מבנה הרכבת זה פשוט מבנה ארוך, שנראה כמו רכבת, דירה אחרי דירה אחרי דירה. היתרון הגדול שלו שהוא זול. ומה הבעיות שלו? הבעיות שיש... רגע, נדבר על זה, בטח, השכנים זה בעיה, תמיד בעיה. אני בעד שגדר 3 מטר מסביב לכל בית. הבעיה הראשונה, שטח ציבורי ללא בעלים. השטח הזה הוא שייך לוועד הבית, אבל בעצם אין בעלים אמיתי, כי אף אחד לא רוצה לריב עם השכנים שלו. אז השטח הזה הוא מוזנח, הוא הופך לפח אשפה, למטרד, ומקור לפלישות וסכסוכים. אני לא מכיר את השכן שבדיוק בנה את המחסן שלו על השטח הציבורי, ואמר לך, לך תחפש, ולך תריב איתו. יש פה צפיפות יתר שגורמת לסכסוכי שכנים ואיכות חיים נמוכה, ויש פה בתים ללא מעלית ולעיתים קרובות עם מדרגות עקב עיקרון הקרקע המשיכית, שאם אתם זוכרים דיברנו בהתחלה, יש עמודים כדי ליצור מעבר מתחת לבתים וליצור שטח ציבורי שאפשר לשבת שם בתקופה שלפני שהיה מסכים. היום אנשים יושבים בבית, לא יוצאים. מתכנני השכונה לדוגמה הם הגו מספר רעיונות כיצד לשפר את מבנה הרכבת, אבל עדיין היו מוגבלים לתקציב נמוך, שזאת בעצם מגבלת היסוד של המדינה. צריך לקלוט בכל זאת גלי עלייה ולא היה פה כסף. פתרון קטן אחד שעשו פה זה להוסיף את צלוני הגג מבטון, שראינו שם על אחד המבנים, וזה די נפוץ פה, יש פה הרבה כאלה בכל מיני צורות. זה לא בדיוק עוד אחד כזה, אבל מהצד השני אפשר לראות כמה כאלה. זה באמת עבודה קשה לעלות לגג בשביל זה, ובכלל כל הכיף זה לשבת בערב בחוץ ולדבר עם אנשים. אז זה לא תפס. פתרון כולל יותר היה לתכנן שכונה שמתייחסת לכל הבעיות ומתייחסת לאופי המדברי של העיר ופותרת אותם בצורה יסודית. אז כמו שראינו בשקף, השכונה שתכננו היא בצורת שטיח. ומה זה בעצם השטיח הזה? האדריכלים לקחו בניין רכבת ומתחו אותו לאורך וגם לרוחב. אז נוצר לנו שטיח. ומה בעצם יש לנו? יש לנו שורות של קוטג'ים קטנים. שורת קוטג'ים ועוד שורת קוטג'ים ועוד שורת קוטג'ים. וזה מה שאנחנו רואים פה, שורות של קוטג'ים. איך זה פותר את הבעיה? בין הקוטג'ים עברו משעולים קטנים ומקורים. הם מקורים בגלל שהקוטג'ים בעצם, הקומה השנייה הרבה פעמים מכסה אותם, ואז יוצרת צל. ברוחב של 3 מטרים הם יצרו צל ואווירה נוחה לעוברים ושווים. ועוד איזה יתרון, מכוניות לא נכנסות לפה. זה בעצם מין מדרחוב כזה. כן, הילדים מאוד אוהבים את זה, הם יכולים להסתובב פה חופשי, וגם ההורים יכולים לתת את הילדים להסתובב חופשי בלי לדאוג. המבנה הזה של השטיח חיסל כמעט לגמרי את המרחב הציבורי. אין פה מרחב ציבורי, המשעולים שייכים לעירייה. מישהו פלש, אתה אומר לעירייה והם מטפלים, זה לא בעיה שלך. אתה לא צריך לטפל פה בבורות שנפערים בכביש. והמרחב הציבורי עבר לפארק שבנו אותו, יש שם פארק גדול, זה המרחב הציבורי. כל קוטג' קיבל מרחב וחצר קטנה משלו, אשר מטבע הדברים, זה אדמה פרטית והייתה מטופחת. הגישה הזאת גם שיפרה את בעיית צפיפות היתר, שכן אתה מדובר בקוטג'ים, ולכל משפחה יש שכנים רק משני הצדדים. אין מי שישחק לך כדורסל על הגג, ואין מי שישמיע לך מוזיקה בקולי קולות למטה. אתם יודעים על מה אני מדבר, נכון? כולם נתקלו בזה. טוב, בסדר. כל הבתים הם בתי קרקע. זאת אומרת שאין לנו את בעיית הגישה עם הדרגות. אתה יכול פשוט עם עגלה קטנה עם גלגלים להגיע הביתה. ואין פה יותר את העיקרון של הקרקע המשיכית, כי לא צריך את זה. יש לך פה פארק, ומי שרוצה לראות אנשים, הולך לפארק. זה שני מפרשים כל דירה?
יש כל מיני, יש פה, יש פה למשל קוטג'ים שהם מפלס אחד, יש פעם קוטג'ים שהם שתי מפלסים, יש מעורב, שם בהמשך זה שניים. השאלה שזה שניים, זה אותה משפחה או שזה... לא, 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 זה דייר אחד, לא, אין לך מישהו מעל הראש, זה... זה שטח הרבה יותר גדול. זה לא בהכרח שטח יותר גדול, אבל זה מתוכנן יותר, זה מתוכנן יותר טוב. למשל פה, הקומות העליונות הם דופלקס. אז זה דירות של ארבע חדרים, אבל כל העולם נמצא, ומשגע לך את המוח, כל מי שעשה מוזיקה, מתי הם שסובלים? ארבע כניסות ממך את השונה. נכון, נכון, זה נורא. איזה שכונה, כן? זה שכונה, הכל פה שכונה, מסביב, כן. בית רמת נבנה לטובת המהנדסים והטכנאים של... לא, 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 תכף, תכף נדבר על זה. אוקיי, יש איזה תזה שסביב מבנה השטיח בנו פה את הבתים האלה כדי לחסום את הרוח. אני לא מקבל את זה, כי הבתים האלה בעצמם חוסמים את הרוח. הקוטג' הראשון חוסם אותו וזהו, לא צריך את זה. אבל שתדעו, זה עולה בהרבה מקומות. אני חושב שזה לא נכון. לעומת זאת, מהנדסים אחרים, הם אמרו שבית הרכבת הוא טוב. בואו נגדיל אותו, ונגדיל אותו, ונגדיל אותו. והם בנו את הדבר המפלצת הזאת, שזה בית הרכבת הכי גדול בעולם לדעתי, או באורך של 250 מטר. הוא האמא של כל בתי הרכבת, ויש שאומרים שמהחלל רואים שתי מבנים, את החומה הסינית ואת בית רמת. הבעיות של בתי הרכבת, הם הועצמו במבנה הזה, זה צפיפות, יש פה, לא יודע אם אתם רואים, יש פה עמודים של הקרקע ההמשכית מאוד גבוהים כדי ליישר את הקרקע. זה בדיוק אותה בעיה. תכף נגיע לזה. את צודקת, זה נכון, זה נכון. בנייני רכבת לגובה. זה נכון, אבל הבניין הזה באמת העצים בצורה קיצונית את הבעיות של בתי רכבת, של צפיפות, של מטרדים, של שטח ציבורי בעייתי, של מדרגות. יש פה מדרגות בגובה של איזה שלוש קומות. באו בחורות אחרי קניות עם עגלות, לא יכולו להתמודד עם זה. מי שקיבל פה דירות פשוט ברח מפה תוך כמה חודשים, ובסוף עשו מזה מרכז קליטה, כי אין מה לעשות עם זה. אז היום זה מרכז קליטה והוא מתפקד יפה. סליחה? עושים, לא, חבל להרוס, הבניין עצמו הוא בניין איכותי, אפשר להשתמש בו כמרכז קליטה, אנשים באים והולכים, זה תקופה קצרה. זה לא חסר פה מקום, לא חסר פה מקום, יש מלא. אוקיי. עכשיו, אמרנו שהמבנה הזה משמש כמרכז קליטה, והוא גם משמש אטרקציה לסיורים, שזה מאוד חשוב, אז אסור להרוס אותו. יש כאלה שרואים... עשו כמה סקרים, והאנשים שגרים פה הרבה יותר סביעים ומרוצים מאנשים שגרים בבתי רכבת רגילים. אבל, ויש כאלה שאומרים שבית רמת זה המצבה לבתי הרכבת לדורותיהם. עכשיו, במבנה השטיח באמת, באותה תקופה שבנו אותם בתחילת שנות ה-60, בנו גם את הכור הגרעיני. והתיישבה פה יחסית אוכלוסייה איכותית, המהנדסים שבנו את הכור ואימם באו אנשים בעלי המקצועות חופשיים, אז יחסית. המקום הזה די הצליח באותה תקופה, גם לא היו יותר מדי גלי עלייה, וזה לא בהכרח קשור למבנה, זה יותר קשור לסביבה החברתית שהייתה ולבניית הכור. אז לא בנו את זה, מישהו אמר לי שבנו את זה בשביל אנשי הכור, לא בנו את זה בשביל אנשי הכור, זה פשוט במקרה. עכשיו, בכל ספרי האדריכלות כותבים שהמודל הזה הצליח, אבל איך אנחנו יודעים שהוא לא הצליח? רק פה יש את זה, לא בנו את זה בשום מקום אחר. בודדים, נכון? אין, לא בונים את זה. כן, אבל בודדים, נכון? לא השתמשו בזה. ואת זה, את הבית רכבת, בכל חור בנו את זה, עד שנות ה-80, כמו מגפה. אז זה לא הצליח, למה זה לא הצליח? כי קוטג'ים טורים קטנים, במחיר קצת יותר גבוה... סליחה? הדירות שם קטנות. לא, הדירות לא קטנות, יש פה דירות גם ארבע חדרים, יש פה כל מיני. לא, אבל לא ברכבת. ברכבת גם אותו גודל, יש רכבות של 40 מטר, של בדירות 40 מטר וגם 30. קוטג'ים טוריים זהירים, כמו שיש לנו פה, במחיר קצת יותר גבוה מדירת שיקון, לא ממש קרצו לדיירים ובעיקר לא למקבלי החלטות, שהם לא רצו להשקיע בדברים האלה. הם רצו לתת לעולים החדשים את הבית המינימלי. בכל זאת, אנשים פושטי יד. מי שרואה קפצן ברחוב, הוא אף פעם לא ייתן לו שטר, לעולם, הוא ייתן לו מטבע. אני חושב שאף פעם פה מישהו לא נתן שטר לקפצן ברחוב. אז זה אותו דבר, המדינה היא, באים אליה אנשים פושטי יד מכל העולם, היא נותנת להם את המינימום. מה? לא, אני אומרת שהאנלוגיה היא לא נכונה, אני חושבת. למה? תגידי. אחד הערכים של מדינת ישראל, אני לא חושבת שהם מדינת ישראל.
מדינת ישראל היא נתנה... אני מתחסת לעלייה כפשטי יד, מתחסת כחלק מהחובה של... מדינת ישראל בונה בתים לאנשים שלא מסוגלים לשלם עליהם במשך 20-30 שנה, ומקבלי ההחלטות הם לא רוצים להשקיע עוד 10%, עוד 20%. לא, אני אומרת שלעשות להגיד... אבל זה נכון מה שאת אומרת, שהם סיפקו דירות בחינם למאות אלפי אנשים, אפילו מיליונים. זה נכון, אבל דירות מינימליסטיות. אפילו לא טיפה יותר, את זה לא. זה עולה עוד 10%, לא. בסדר? זה הנקודה. אני לא אומר שמדינת ישראל זרקה לכלבים את העולים, זה לא נכון. אבל היא נתנה את המינימום שהיה צריך. אחרי שדיברנו על בתי הרכבת ובחוסרונותיהם, והבית הזה שרואים בו ככישלון חרוץ, אז אם אנחנו ניקח את הבית הזה ונסובב אותו ב-90 מעלות, כמו שאמרת, אנחנו נקבל את זה. אז זאת אומרת שאנחנו עדיין בונים בדיוק אותו דבר. ואותם בעיות. יש לך מכשור מאוד יקר שמתבלה מהר בבניינים הגבוהים. נכון. יש עניין של בלאי, וככל שהבניין יותר גבוה צריך מעליות יותר יקרות, ומשאבות מים מסובכות, וחימום מים, כי כבר אפשר לשים את הדודי שמש למעלה, כי אין מקום על הגג, וגם יש צפיפות, ויש מרחב משותף. אני לא יודע אם זה יהיה סלאם, האנשים היום יותר עשירים ממה שהיו פעם, ויכולים לתחזק את זה, אבל בתי הרכבת לא נעלמו. הם פה, הם פשוט סובבו אותם ב-90 מעלות. ואולי בעוד 50 שנה יבוא פה בחור עם חולצת המתים בחלליות, שהוא ינסה להבין מה עבר למתכננים של הדברים האלה בראש. מה? אוקיי. בסדר. פספסתי את הבדיחה פה? פספסת את הבדיחה? אז אמרתי שבתי הרכבת לא נעלמו, פשוט סובבו אותם ב-90 מעלות, הם עדיין פה, ורואים אותם בכל מקום. ואולי בעוד 50 שנה יבוא פה איזה מישהו עם חולצת המתים בחלליות, שינסה להבין מה עבר לבוני המגדלים האלה בראש. וינסה גם לשפוט אותם לכף זכות כמו שעשינו היום. אנחנו נלך, נראה את המשעולים, נעבור פה ממש בין בתי השטיח, מימין ומשמאל נראה את המשעולים, כמה רחובות האלה נוחים ומזמינים, וכמה אנשים מטפחים אותם, כי זה ממש שלהם, איך הם מוצלים, ונגיע לבית כנסת הכיפה, ושם נדבר עליו שהוא גם בית כנסת ייחודי. גמרנו את ההליכות הארוכות, זה צ'יק צ'ק. רות אומנות. השכונה הזאת, כמו שאמרנו, נבנתה בשנות ה-60 ביוזמת משרד השיכון כשכונה לדוגמה. דרך אגב, שכונה מקבילה נבנתה ברמת אביב והצליחה בצורה מופלאה, אפשר להבין למה. רמת אביב א', גם שכונה דומה. לא בתשטיח, גם באותו יוזמה. עם השנים תושבי הדתיים של שכונת השטיח, ביניהם טוביה כהן משה, שהוא אביו של ניר כהן משה, עמיתנו, מי שמכיר אותו, הוא לא יכל להגיע היום. הם גייסו תרומות ונפשות לבניית בית כנסת שישרת את תושבי השכונה. עכשיו, בגלל שהיו פה עדות רבות, בית כנסת שנבנה הוא בית כנסת על הדתי. מבנה בית הכנסת הוא... קודם כל יש בו מנהגים מיוחדים. מניפים את התורה לפני, מניפים את הספר תורה לפני ואחרי קריאת התורה. בזמנו לא היה פה הקדושות ועוד כל מיני מבנים, ועוד כל מיני מנהגים ייחודיים לבית כנסת העל הדתי. מבנה בית הכנסת הוא בצורת כיפת בטון שנתמכת בקשתות. החזית שלה, תכף אני אראה תמונה, היא מאותרת במאוינים. ומבנה הכיפה הוא מעביר היטב את רעיון העל הדתיות. הבנה הדדית, מעגל שבו כל נקודה מתייחסת לאחרת באותה צורה, ואין פינות או נקודות ייחודיות, וזה בעצם מגשים את האמירה הזאת של העל הדתיות שרצו להראות פה. איזה נוסח מתפרלים? אמרתי, נוסח העל הדתי. נוסח מיוחד להם. את הבית כנסת הזה תכנן גם נחום זולוטוב, אותו בחור גאון מהפירמידה. רק אני אראה איך נראית החזית בית הכנסת לפני שנראה את החזית איך שהיא נראית היום. הייתה פה חזית ייחודית עם מאוינים. ככה הייתה חזית בית הכנסת עד שנות ה-80, משהו כזה. חזית ייחודית, כן, בהחלט. עד 2000. עד 2000? התבלבלתי? סליחה. אז אני גם צריך מנוחה. אז אולי... טוב, אז אתה לא רוצה. שנפטר הרב אהרון רמיס. עם השנים גדלה האוכלוסייה הדתית לאומית שגרה פה, והאוכלוסייה הזאת הייתה לה אמירה אדריכלית משלה. הם אמרו,
שצפוף להם, וברוטליזם זה בכלל סגנון מכוער. והם עשו זאת על ידי הוספת מבנה נפרד באופיו ובחומריו שמתחבר לכיפה. המבנה הזה משמש כעזרת נשים. בנו אותו מחומרים אחרים, לא מתחברים בכלל לסגנון הזה, אבל זאת האמירה שלהם, וזאת זכותם. וכורח המציאות הוא יותר חזק מכל אומנות. אז בואו נראה את החזית החדשה. בבקשה. המבנה התוספת זה בחזית. כן, כן. החזית היא שונה עכשיו. נו, מה זה? לא אכפת לי, מה? נו, מה? נו, בסדר. אני לא יודע, אתה יכול... אצלנו בשכונה היה משהו כזה. בוא תשאל, יש פה כמה מקומיים, אתה יכול לשאול אותם. עשו נוסח צאן. אני לא יודע. תבין, ואז באמת פתר את הבעיה. לדעתי נוסח אחיד, יש נוסח פרפס היום, ספרד. מה? לא, לא, זה לא צריך. הכינו את התמונה הזאת פה? כן. הורידו לגמרי? כן, הם הורידו את הכל, הם בנו פה. האחרון, הם בנו פה. הם בנו פה, את רואה, זה מה שהיה פה עד... הורידו את זה, בנו פה עזרת נשים. ו... רגע, הכיפה הייתה גם כיפתה כאן, או שרק... לא, לא. הכיפה הייתה רק... הכיפה הייתה עד פה, הראיתי הרי את התמונה. כן, אין בעיה, אני אחזור על זה. זה הייתה החזית. וואו, החזית הייתה יפה. וכן, הם הוסיפו את הדבר הזה, אבל זה ארוך בכמה עשרות מטרים, לא עשרות מטרים, איזה 15 מטר, ופה בעצם זה עזרת נשים. אני לא יודע אם פותח שם, אולי ננסה להיכנס תכף. זה ממש יפה. תודה, מלי. מה זה? זה היה עד שנת 2000, ואמרנו שיש אמירה... זה יפה. יש פה אמירה אדריכלית ייחודית של נחום זולוטו ושל האנשים שבנו את בית הכנסת העל הדתי. אמירה של, אמרנו שכל נקודה פה מתייחסת לנקודה בצורה אחרת, של המעגל. והם שולשים, זה הכניסה, ככה זולוטו ועיצב את זה. אבל פה מה שהאמירה... אפשר להוסיף שהנושא הזה... של החיבורים שאתה מנסה להסביר מבחוץ, שהיינו מבפנים, אם אתה מסתכל על איך כל החיבורים האלה, גם לאחר שעיצבו, אני אומר, הצורה הזאת היא... מה שאתה מדמיין פה היא בפנים, גם כן. כן, רואים כיפה. לא, מבפנים רואים כיפה, מבפנים בכנסת... לא רואים את הכיפה, וגם כל ההתחברויות יוצרים את הצורה הזאת. בסדר, אני אומר שהמציאות היא יותר חזקה מכל אמנות, ובאמת, תושבי השכונה הם רוצים להגיד שצפוף להם. והם רוצים בכנסת יותר מרווח, והם בנו פה, וגם הם לא אהבו את הברוטליזם, הם בנו פה, רצו חזית, שהיא חזית סטנדרטית, חזית יפהפייה, באמת, חזית יפה, אבל בכנסת כזה אתה יכול למצוא גם בניו יורק, ואתה יכול למצוא אותה גם בקריית שמונה, והוא לא ייחודי, הוא לא כמו ייחודי שהיה קודם. למה נשאר שם כזה? וזה זכותם, זה זכותם, זה מה שהם רצו. זה האמירה האדריכלית שלהם. כולם פה? אתה יושב את השכונה, אתה רוצה להגיד משהו? אני מתפלל בשכונה, לא. ראיתי אותך מתפלל פה בבוקר, לא? אה, סתם... סתם הגעתם? בסדר, בסדר. כולם פה, אני רוצה... מי שלך לאומנית שילך, נו, אני לא יודע. יש לנו עכשיו קצת לוגיסטיקה מסובכת, רגע, מה שעה? אתה ראית שנשאר קורת משולש קטן מכל מה שהיה? לא, איפה משולש? תראי לי. נומי אומרת שנשאר פה משולש אחד קטן. איפה? אז בואו נראה אותו. לא שמתי לב אפילו. לוגיסטיקה של הקפצות התכוונת? אבל אם אנחנו רוצים לחזור ברגל, כל אחד שיעשה מה שהוא רוצה. לא, אבל זה לא רק. אבל איך יחזירו אותם אם יעשה מה שהוא רוצה? איפה את רואה את המשולשים? זה מה שנשאר. איפה? אז אתה רואה? אבל אני לא רואה... כל הכיפה. נו. ופה סגרו את זה. אבל איפה המשושה? לא אמרתי משושה, אמרתי משולש קטן נשאר. טוב, בסדר. זה מה שיש לך משולש. בסדר, תודה. זה גם חלק מהקומפלקס? כן, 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 זה חלק מהקומפלקס. אולי בית מדרש, אולי מקום לאירועים, אני לא יודע. ראו את התמונה בכלל. ראו את התמונה. כן. היו שם גם עוד פילות. אז זה בדיוק פה, הפינה הזאת. בסדר, אז הפינה נשארה. זהו, תעשו אותו. רגע. קצת נהיה מאוחר. כולם איתי, כולם שומעים? כן. קצת נהיה מאוחר, ואנחנו צריכים להקפיץ את האנשים בחזרה לרכבים. יש פה כמה רכבים בודדים, שלי גם כן. Я хвой тебе. Я хвой. А?
שטראקל, היינו שם במוזיאון המדע. חנייה של פארק הילדים. זה עבד לי פה, מקופח.